היה גנרל רומל, שמו, זה של המצביא של, של גרמניה בארץ מצרים. זאת אומרת, נקודה, לעבור מיד לשטח של רוסיה. נלחם עם רוסיה. ועזב אותנו. ברוך השם. בוא נלך, כותרת, יקר זה יקר זה. אחד רק בשני, אחד רק בשני. מיליונים. שבוע טוב. מיליונים. בפרשיות השבוע, כל ספר בראשית, אמנם זה הרבה דורות בספר בראשית, הן פרשת בראשית, פרשת נוח, כפי שכתוב בפרקי אבות, 10 דורות מאדם עד נוח, ו10 דורות מנוח עד אברהם. מפרשת לך לך, עד פרשת תולדות, זה אברהם ויצחק. על מי פרשת תולדות? מפרשת תולדות, ששם התורה מדברת על שני בניו של יצחק אבינו, על שני בניו של יצחק אבינו, עד סוף ספר בראשית כולו עניינו של יעקב אבינו. וכשכתוב בראשונים שכל מה שנעשה לאברהם אבינו, בניו אחריו לדורות עולם. מעשה אבות סימן לבנים. כפי שהרמב"ן מעריך לאורך כל הפרשיות התורה, שמעשה אבות סימן לבנים, כל האבות. בחז"ל, לפני שנעבור לפרשת וישלח ונראה את איך יעקב אבינו מלמד אותנו לדורות איך להתמודד עם כל דבר, תורתנו הקדושה, ולא בכדי התורה מעריכה אצל יעקב ביותר מאשר שאר האבות, ושהמידה של יעקב אבינו זו בחינה הנהגה כבר, העמיד 12 שבטקה והעמיד אותם לדורות איך התנהגו. חז"ל לימדונו שספר בראשית נקרא ספר הישר. שני מקומות, כך כתוב בגמרא, אצל יהושע כשאמר שמש בגבעון דום וירח בעמק איילון, עד יקום השם את אויביו, הלא היא כתובה על ספר הישר. איזה ספר הישר? לא נקרא ספר הבריאה, ספר אברהם, יצחק ויעקב. עוד פסוק גמרא מביאה, כשדוד המלך עם מלחמה, כשמתו שאול ויונתן, אמר כך, ללמד לבני יהודה קשת, הנה היא כתובה על ספר הישר. יש שוני, פה הלא כתובה ופה הנה היא כתובה. מה זה ספר הישר? ספר הישר, ספר אברהם, יצחק ויעקב, שנקראו ישרים. מי קרא אותם ישרים? בלעם הרשע. כשאמר בלעם, תמות נפשי מות ישרים ותהיה אחריתי כמוהו, התכוון למיתת האבות, תמות נפשי מות ישרים. בכוונה אמר נפש, מות ישרים, אם תמות נפשי מות ישרים, תהיה אחריתי כמוהו. התאווה למיתתם של האבות. לחייהם של האבות לא התאווה, זה דבקות בקדוש ברוך הוא, היה תמה, אבל למיתתם התאווה. וספר הישר זה נקרא ספר אברהם, יצחק ויעקב. זאת אומרת, כל ספר בראשית, המהותו יהיה ספר אברהם, יצחק ויעקב, של מעשה אבות. וקרוב הפרשיות של ספר בראשית, מפרשת תולדות עד סוף הספר, וגם הפרשה שקראנו היום ושנקרא שבת הבאה בעזרת השם, הסמוכה לחנוכה. זה הכל סביב יעקב אבינו. אבל למה חז"ל לימדונו שהספר נקרא על האבות, מה יותר מאשר מעשה הבריאה של בראשית? ודאי שהבריאה, שכל ספר בראשית זה 10 דורות, התורה לא רוצה לכתוב, התורה לא נכתבה בשביל שנדע איזו היסטוריה, יש לנו דרך חיים, דרך חיים של התורה, חיי העולם נטע בתוכנו, נאמר בתורה. וזה לכן צריך להתעמק בפרשיות אלו בעיקר, אף על פי שזה ספר הישר, וספר בראשית, שמה שיהושע אמר, שמש בגבעון דום, חז"ל אומרים שהשמש חמה אמרה לו, מי אתה שתאמר לי מה לעשות? אני נבראתי לפניך.
ואתה תגזור עליי, עד שגזר לה, לכן אמר לה יהושע, עד יקום השם את אויביו, לא לכבודי אני עושה זה, אלא לכבודו של הקדוש ברוך הוא, עד שיקום השם את אויביו, זה אויבי הקדוש ברוך הוא, זה לא אויבי עם ישראל, זה לא אויבים שלי, זה אויבים של הקדוש ברוך הוא, עד יקום השם את אויביו, עד כדי כך שחזל אומרים, כתוב בחזל, שהחמה אמרה לו, מי יאמר שירה לקדוש ברוך הוא באותו זמן? אני כשאני עושה את ההיקף, בהיקף שאני עושה, אני אומר את שירה, זה השירה של הקדוש ברוך הוא, אני מעללת אותו. שאשר במאמרו ברא שחקים, מחדש בטובו, בכל יום תמיד מעשה בראשית. אתה תמיד, שמש בגבעון דום, אז היא תעמוד, זאת אומרת שהתחתונים, הבשר ודם יש לו כוח לעצור את מה שהקדוש ברוך הוא גוזר, עד שאמר לו יהושע, אני אומר שירה לקדוש ברוך הוא. אני במקומך אומר שירה. עד יקום השם את אויביו, זה מעשה הקדוש ברוך הוא, זה לכבוד הקדוש ברוך הוא. ולמה היא כתובה בספר הישר? ספר בראשית כתוב שלא ישתנה הבריאה. אבל בא כוח של יהושע לכבוד הקדוש ברוך הוא לשנות הבריאה. כשדוד המלך קונן ואומר שם ללמד לבני יהודה קשת, רצה ללמד עוד יסוד. בספר הישר, ספר אברהם, יצחק ויעקב, יש הרבה ניסים שבמלחמות ניצחו מועטים את המרובים. ופה שאול נפל ביד פלישתים עם יונתן, אין ברירה, צריך גם לאחוז, ללמד לבני יהודה קשת, צריך לאחוז קשת. ואף על פי שכתוב בספר ישר שכשזוכים, יש ניסים גלויים שהקשת לא צריך את הקשת. הנה, זה שני הפסוקים של ספר ישר, אבל זה ספר אברהם, יצחק ויעקב. ביעקב, אנחנו יודעים, תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם. המידה של יעקב אבינו, חזר, יש, כתוב, שופרי די יעקב, כן, שופרי די אדם הראשון. אורחיים הקדוש שואל בכמה מקומות, למה שופרי די יעקב? מה עם אברהם? מה עם יצחק? למה רק שופרי די יעקב, כן, שופרי די אדם הראשון? יעקב אבינו, רק הוא הגיע למדרגת אדם הראשון קודם בחטא, שופרי די יעקב. אז אומר אורחיים הקדוש, שההשלמה אחרי מה שעשה אברהם אבינו, השריש בבריאה, אלוקות בבריאה. לכן חזל אומרים שכל האומר, קורא לאברהם אבינו אברהם, עובר בלב. לא יאמר עוד שמך אברהם, כי אם אברהם יהיה שמך, אברהם, למה כל כך התורה הקפידה בשונה מיעקב אבינו, שיעקב נקרא ישראל, ולא השתנה שמו, אין על ידי המלאך, כן, לא יאמר עוד שמך יעקב, כי אם ישראל יהיה שמך, כך אמר לו המלאך, וכשהיא מסכימה, כשהקדוש ברוך הוא אמר, יקרא שמך, חוקק את שם ישראל בשמו של יעקב אבינו, ונשאר שמו של יעקב, במה שונה אברהם אבינו. אז כתוב בספרים קדושים מור זקננו, רבי יעקב מעריך, רבי יעקב בוחציר המעריך, שיעקב, אברהם אבינו, זה יוצא אברהם, השם אברהם, יוצא 8 פעמים, א' למד, שמו של הקדוש ברוך הוא. אלוקות בבריאה זה אברהם אבינו. כל העבודה של אברהם הייתה אלוקות בבריאה, ושמונה פעמים, גמטריה 31, יוצא שמו של אברהם אבינו. לכן הקפידה התורה שלא יקרא שמו אברהם. לעומת אצל יעקב, יש בחינה של ישראל, יעקב וישראל, יש שומר אורחיים הקדוש, יש פסוק אחד שכתוב בו גם יעקב גם ישראל. ויומר אל יעקב, כשבא אליו לבקר אותו לפני פטירתו, יוסף בא לבקר את אביו, ויומר אל יעקב, הנה בנך יוסף בא אליך, והתחזק ישראל וישב על המיטה. זה אומר שבבחינה של יעקב היה שני בחינות. היה בחינה של לשון יעקב, של עקבות, שהיה בעצבות, אבל לא עצבות של אי עבודת השם. עצבות של חשש, מה יהיה עם בניו? הנה בנך, כשאמרו לו, הנה יוסף, שירד למצרים, והיה כבד שנה, בתוך הגויים, ונשאר אותו יוסף, הנה יוסף בנך, יודעים שהוא בנו, מה זה בנך בא אליך? הוא נשאר בנו, באותו דרך, בא אליך, ובאותו מידה שלך, והתחזק ישראל, יש לו את הבחינה של כיסרית עם אלוקים ותוכל, זה של שררה, של כוח,
של דבקות בקדוש ברוך הוא, של קדושה. אנחנו יודעים שאתה קדוש, שמך קדוש, הברכה השלישית בתפילת 18 כנגד יעקב אבינו. קדושה זה יעקב אבינו. כתוב בהלכה, מביא הרמה בסימן קוף-חווי, ברוחיים. היום לא רואים את זה הרבה, אבל אני זוכר בצעירותי, כשהייתי צעיר, הייתי רואה הרבה מבוגרים שהיו עושים, כשאומרים קדוש, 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 בחזרת השעץ, כשאומרים קדושה, היו מגביעים את עצמם ומרימים את פניהם כלפי מעלה. ויש לזה יסוד. לא יודע למה הפסיקו עם זה. לא רואים הרבה שעושים, יש כאלה שמקפידים. מביא שם רבנו עטור ספר החלות, מדרש החלות, לרבי... כן. רבי אלישע כהן גדול, במדרש החלות, כתוב שם, שבשעה ש... תאמרו לבניי כך, שבשעה שאומרים קדוש, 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 הקדוש ברוך הוא מחבק דמותו של יעקב אבינו בכיסא הכבוד, ומרבה חיבתם חיבה לישראל, וממהר גאולתם. כך לשון בערך. למה? זה קדושה. קדושה זה יעקב אבינו. אבל איך הגיע למידה של הקדושה? לא, אחרי שבנו לו את הדרך של חסד בבריאה, אלוקות בבריאה של אברהם אבינו. והלך יצחק אבינו, הלך ההפך, מידת הגבורה. תפארת זה מידת הגבורה עם חסד יחד. זה המידה, זה תיתן אמת ליעקב, זה שלמות, ורק יעקב אבינו יוכל להקים 12 שבדקה, ורק הוא השלים את שופרי די יעקב אבינו, כי אין שופרי די אדם הראשון. זה צלם. חביב אדם, כך כתוב גם, אנחנו קוראים פרקי אבות, כמו אומר רבי עקיבא, הוא היה אומר, חביב אדם שנברא בצלם. חיבה יתרה נודעת לו שנברא בצלם, שנאמר בצלם אלוקים ברא את האדם. יש ספר מדרש שמואל, קראו לו אחד מגורי הארי, קראו לו רבי שמואל ברוזידה. והוא מביא שם שהוא שאל את הארי הקדוש, מה זה חביב אדם שנברא בצלם? על מי הכוונה? לא יכול להיות, או מה זה, לא יכול להיות על עם ישראל, בגלל שההמשך שאומר רבי עקיבא, חביבים ישראל שנקראו בנים למקום. זה המעליותה של בני ישראל שנקראו בנים למקום. אז חביב אדם זה לא על בני ישראל. אז מה זה, זה על כל הבריאה? זה גם על גויים? כך שאלת הארי, כך מביאים, אני מצטט, שאלתי למורי הארי הקדוש, מה זה חביב אדם שנברא בצלם? אמר לו, הכוונה, מה שאנחנו אומרים פרקי אבות, מה שאומר רבי עקיבא, חביב אדם שנברא בצלם, זה אדם הראשון. ואדם הראשון, החביב הזה, עבר ליעקב, זה מה שכתוב בגמרא, כך אמר לו הארי, שופרי די יעקב, כן, שופרי די אדם הראשון. הצלם הזה, אז שאל אותו, ושאלתי למורי, כך הוא ממשיך. הרי איפה כתוב הפסוק, בצלם אלוקים ברא די אדם? על בני נוח. שופך, שם כתוב הפסוק, שופך דם האדם באדם, דמו ישפך כי בצלם אלוקים ברא את האדם. זאת אומרת, זה על כל הבריאה. בצלם אלוקים זה בני נוח, זה לא יעקב אבינו, זה לא אדם הראשון. ענה לי מורי כך, הרי כתוב בפסוק שופך דם האדם. מה זה שופך דם האדם? באדם דמו ישפך. שופך דם האדם, דמו ישפך. מה זה באדם? אז הגמרא במסכת סנהדרין דורשת על זה כמה דינים בהלכות רוצח, אבל אמר לו הכוונה היא כך, חיצונית כל העולם דומה. יהודי או גוי, חיצונית יש לו עיניים אולי קצת שונות או פחות שונות, יש לו אותו צורת פנים. וזה גדלותו, ככה כתוב במשנה במסכת סנהדרין, שבחו של הקדוש ברוך הוא, שהוא הטביע מטבע כל כך בבריאה וכולם שונים אחד מהשני, אין אחד כפיל של השני. אבל במה שונה אדם יהודי מאשר אחר? זה חביב אדם? לא, חביב אדם שופך דם האדם, למה דמו ישפך? בגלל שחיצונית הוא דומה לאדם הראשון. שופך האדם באדם הראשון, חיצונית הוא דומה לו, דמו ישפך, ככה נערי הקדוש, לבעל מדרש שמואל, כך הוא כותב, שאלתי וענה לי. ולכן, צלם, מה שאומר רבי עקיבא, חביב אדם זה על אדם הראשון, והאדם הראשון, הצלם הזה, זה מה שכתוב בגמרא, שופרי די יעקב, כן, שופרי די אדם הראשון. הצלם, שלמות בצלם, כן, אדם הראשון, זה רק יעקב אבינו.
וזה הבחינה של יעקב אבינו. לכן התורה מעריכה מאוד, בגלל שהשלמות, כמו שאומר האורחיים הקדוש, אחרי שהיה אברהם אבינו, שהטביע מידת אלוקות בבריאה, ביצחק אבינו הטביע מידת הגבורה, כך אומר מור זקנו גם כן, רבי יעקב אומר, שיצחק זה גמטריה 8 פעמים הוויה. 8 פעמים הוויה. הגיע למדרגה במידת הגבורה, השריש הוויה בבריאה. אחרי מה שהיה מידת החסד, הרי שם הוויה זה חסד אינסוף, אבל זה היה אחרי שמה שעשה אברהם אבינו, 8 פעמים, א' למד, זה מיתוק של אלוקים, בבריאה, ביצחק 8 פעמים. יעקב זה 8 פעמים שם הוויה, 7 פעמים שם הוויה. יעקב גמטריה 7 פעמים הוויה. יוסף זה 6 פעמים הוויה. וזה אנחנו נבין. לכן מה שקראנו היום בהפטרה, הפסוק, והיה בית יעקב לאש, ובית יוסף לאהבה, בית עשיו לקש, ודלקום שרפום, כן? מה יותר חזק, אש או לאהבה? יהיו שאומרו שהאש יותר חזקה. זה הכוח המוצפן של האש. אבל אש לבד לא יכולה לבאור. היא לא יכולה, בלי שיעשו ממנה לאהבה, היא לא תשרוף את הקש. יוסף, בית יוסף, לאהבה. מה יוסף הוסיף? אולי נבהר קצת, וזה אולי נראה מה היה כוחו של. כתוב בפסוק כך, פרשת השבוע. וישלח מלאכים יעקב אל עשיו אחיו, ויאמר, כן כל תומרון לאדוני לעשיו, אם לבן גרתי, ואחר עד עתה, והאלי שור וחמור, צון ועבד ושפחה, והשלחה להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. מה שלח להגיד לו? כתוב בחזל מביא רשי, אם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי, ולא למדתי מה הסברים. זה מה ששולח לומר לו, מה מעניין את עשיו? כל המפרשים שואלים, בדיוק מה מעניין את עשיו, אם קיים שם תרייג מצוות, ולא למדתי מה הסברים, למדת, לא למדת, תלמד ממנה. זה מה שהוא צריך לספר, הוא לא מספר את זה ללבן, לעשיו. צריך למד אותנו יסוד גדול. יש דבר פלאי. יעקב אבינו בפרשה שעברה, עם לבן הארמי, ארמי עובד אבי, בורח ממנו. ברח. כמו שלבן בא ביתרוניה, לא נתת לי לנשק לבניי ולבנותיי. ברח ממנו. מה, הוא לא חשב שירשדוף אחריו? הוא ברח. לעומת זה, עם עשיו, הוא הולך לפגוש אותו. מישהו ביקש ממנו לפגוש את עשיו? עשיו ביקש ממנו לפגוש אותו? אי אפשר לדחות את הפגישה הזאת? שהוא ירדוף אחריו. הוא הולך לפגוש אותו? להתרפס אליו? יעקב אבינו רצה ללמד אותנו לדורות מה הנהגה. יש בשם הגאון מווינה אומרים יסוד גדול. שיעקב אבינו... עם מידת הקדושה, והיה השם לי ללוקים, עם המידת הקדושה שהגיעה, ידע, כפי שאימא שלו אמרה לו בנבואה, אומרים בשם הגאון, כשאמרה לו רבקה, שייכנס ליצחק אבינו, וייקח ממנו את הברכות, אמרה לו אמו, אולי ימושני אבי, והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עליי כללה ולא ברכה. מה זה עליי? אמרה לו אמו, לא עליי כלילתך בני. מה זה עליי כלילתך? זה עליי, כפרה עליך, אני עליי. היא אמרה לו, לא, אני יודעת בנבואה שאתה תסבול מעשיו, לבן ויוסף. לא יותר. מאביך לא יהיה. אני יודע, יוד זה יוסף, זה לא יצחק. יהיה לך התמודדות עם מהות של לבן. ויהיה לך התמודדות עם מהות שנקראת עשיו. ויהיה לך התמודדות של מרות של ריב בין אחים, זה יוסף. ויעקב אבינו לימד אותנו בפרשיות האלה איך מתמודדים עם דבר, עם מהותו של לבן, מהותו של עשיו ומהותו של יוסף. ומה הוא מספר לעשיו? אם לבן גרתי, אם לבן גרתי ולא חששתי להיות בשכנותו, אבל ברחתי ממנו בשלב כלשהו. עד שלא נולד יוסף,
לא ברחתי, כשנולד יוסף, אז יש, אני יודע, זה שרו, זה מי שילחם מול, מולך, אבל מה מולו איתן? יוסף היה נער, מה היה, ילד? מה יכול להיות אז, להילחם מול עשיו? מה יילחם? הכוח של יוסף נולד בבריאה. יעקב אבינו בקדושתו התביע בחותם של מידת היסוד ביוסף, כשנולד כבר לא חשש. יש את זה ב-12 שבטי קיש, יש את הדבר הזה. אבל מה ההבדל בין לבן לעשיו? לבן, הכל ברמאות. לבן, אנחנו אומרים עליו, ארמי עובד אבי. הוא עובד עבודה זרה. והשכנות שלו הייתה מסוכנת ליעקב אבינו. משכנות כזו בורחים. למה? לא נשארים בה. לא נשארים איתו, בורחים ממנו. זה הנהגה. זה אפשר לברוח. אבל במידה של עשיו, זה בחינה אחרת. יש רבי שמעון בר יוחאי אומר, בהלכה היא, עשיו שונא ליעקב. מה זה שונא ליעקב? מה הוא שונא מלבן? לבן לא שנא בגלל שהוא היה משפחה שלו, גם פה היה אח שלו. זו הלכה. כשיש הלכה, זה דבר חתום. מה זה הלכה? עשיו שונא ליעקב. זה חתום. שעשיו שונא ליעקב, מה זה עשיו? עשיו זה כוח התומה. תומה וקדושה לא הולך יחד. אין אפשרות שילך יחד. אמר לו יעקב אבינו, עם לבן יכולתי לגור. ושם גם יכולתי לקיים תרי"ג מצוות. לנו, הוא מראה לנו. כשיש אחד שרוצה לעקור, ביקש לעקור את הכל, ביקש לעקור. אבל כשהיהודי נשאר בתרי"ג מצוות, והוא יודע לשמור מרחק ממנו, ויברח, אבל הוא לא כופה עליו משהו. אז הוא יכול לחיות, הוא יחבא שלו, אבל אני אברח ממנו, אני לא אוהב בשכנותו. לא למדתי מעשיו הרעים. אני אדאג שלשמור כל תרי"ג מצוות עד פרטי פרטים, עד קוצו של יוד לא לוותר. אבל לא אלמד ממעשיו הרעים. יש כוח בשמירת תרי"ג מצוות לא ללמוד מעשיו הרעים. אבל כשיש טומאה, זה מסוכן יותר. זה אפילו שנהיה בשרותו, לכן כשהתפלל יעקב אבינו אמר, אצילני נא מיד אחי מיד עשיו. מה זה מיד אחי מיד עשיו? מה הכפילות? המפרשים שואלים. אבל ביור כך, יש בחינה של אח, אני לא רוצה להיות בבחינת אח שלו. בגלל שהוא עשיו, מיד אחי מיד עשיו, בגלל שהמהות שלו זה טומאה. מה זה הטומאה? מה זה נקרא טומאה? למה קדושה וטומאה לא יכולה להתייחס אחת? תומה זה המעשה של מעמלק שקירר את האמבטי, שאין, הוא בז, כתוב חזל, שהוא בז לבני ישראל, הוא צחק על ההרעלות שהם עשו ברית מילה. והגזרות האלה, אנחנו שבוע לפני חנוכה, זה אותו סוג גזרות שבאים לקפות עלינו מכוח השררה, לקפות שאין מושג של אדם נקשר עם משהו קדוש, עם משהו של הקדוש ברוך הוא. הוא נהיה חלק אלוקה ממעל. אתם יודעים, קדושה, יש שני בחינות של קדושה. התורה קוראת לקדושה גם פרישות קדושה. קדושים תהיו, כי קדוש אני השם באלוקיכם. חזר אומרים מה זה קדושים? תהיו פרושים. או מעריות, או נבל ברשות התורה, כפי שמבאר הרמב"ן באריכות. אבל זה סוג קדושה אחרת מה שיש בקדושה. הרמח"ל, במסיעת ישרים, כשמבאר את מידת הקדושה, הוא מסביר שיעקב אבינו במה היה קדוש. קדושה זה חלק עבודה, אבל חלק מתנה של הקדוש ברוך הוא משרה. אדם יכול להפוך, הן רגלי מרכבה אבות, בגלל הקדושה שלהם. יעקב אבינו כשאחז במידת הקדושה, מה יכל לשבור את זה? רק טומאה. כשיש טומאה זה לבוז בכוח כפייה. זה עשיו, מזה חשש יעקב אבינו. ואחר כך שבא המלאק, הוא בז לכל דבר שבקדושה, שיש מושג כזה של להיות מחובר עם הקדוש ברוך הוא. וזה הרדיפות שהיה. ולכן, מה שכתוב בתחילת הפרשה, זה המהות. ולכן אם בא יוסף, מה ההבדל בין מידתו של יעקב אבינו של קדושה? יש יותר מזה? למה היה צריך לחכות עד שיוסף הצדיק? זה מידת היסוד. מה ההבדל? יש קדושה של אש. אדם קדוש שנחבא אל כליו, יושב בארבע אמותיו, מתייחד עם הקדוש ברוך הוא. הוא מגן על עירו, כפי שיציאת צדיק עושה רושם
לא רק עושה רושם, היא גם מחסירה מהמקום. זה קדושה, אבל יש קדושה שמתפרצת החוצה. כנגד התומעה צריך את יוסף של וינח בגדו אצלה, וינס ויצא החוצה. זו קדושה שמתפרצת, אותה קדושה של יעקב אבינו, שהייתה מוצפנת, זה אלי אהבה. כנגד תומעה של עשיו, שבז לכל דבר, צריך שאדם לא רק יחנך, לא רק שהוא יהיה קדוש בתוך ארבע אבותיו, ותקע כף ירך יעקב באבקו אמו, הוא לא יכל על הכף. כף רגל, זה הדברים הקטנים מסביב לאט לאט, בגלל שאבון עקבה יסובני. למה זה אבון עקבה יסובני, שאומר דוד המלך? עבירות שאדם דש בעקביו, זה קטן. זה לאט מאט מחלחל שמגיע עד הראש. מזה חשש יעקב אבינו. ולכן התומה הזאת עד של לא נולד יוסף, שבנה ממנו, כי בר חכים מולה, בנה לו שיוציא את הקדושה החוצה. ולכן כשראה את יוסף, כשירד למצרים, חזל אומרים כשהוא פגש את יוסף, הוא קרא קריאת שמה. יעקב אבינו, יוסף, בחל צוואריו, כן, אבל יעקב קרא קריאת שמה. מה זה קרא קריאת שמה? למה שיקרא קריאת שמה? זה הזמן לקרוא קריאת שמה, מה זה זמן עובר? באומנותי דמרן הראשון לציון, אני רק אסיים להבין מה זה קדושה. יש מרן הבית יוסף חיבר ספר מגיד משרים, ושם המגיד בהרבה מקומות אומר לו שהוא יזכה להישרף בארמית, יזכה להישרף על קידוש השם. והוא נפתח כדרך כל הארץ בבטון אב הקודש בצפת. באמת, יש ספר שהתחבר על רבי אלחנן וסרמן, אני ראיתי את זה בהקדמה של ספר מגיד משרים בהסכמה שמה, של הרב שריה דבילצקי, עליו השלום. הוא מביא את הספר שמה, שרבי אלחנן וסרמן, שגם נהרג על קידוש השם בימי השואה, שאל את החפץ חיים בערב יום כיפור את השאלה הזאת. איך הוא אומר לו שימות על קידוש השם? אז המענה לו, החפץ חיים, אני לא יודע איך אתה שואל שאלה כזאת בכלל. באמת לא מובן מה זה איך אתה שואל שאלה, שאלה אמיתית. אמר לו שיזכה למות על קידוש השם, ואנחנו יודעים מה זה, מי שזוכה למות על קידוש השם, הם כל בריאה, כן, הם מתי יבוא. אז יש מפרשים שאדם, הרי יש לנו מצווה שכל אדם צריך לייחד שמו יתברך, ולחשוב שאם יעמוד במצב הזה, שיקדש שמו יתברך, יקדש שמו יתברך. אבל יש גדולים, כמו ראיתי, כמו מרן הבית יוסף, שהשאירו חותם בבריאה, בתוך התורה שלנו, זה לדורי דורות, זה הקדושה שלהם, זה נהרג, זה החיי חיותו, כל החיים שלו, כל מה שישריש, זה למות על קידוש השם בחיי חיותו. אנחנו לא מבינים מה זה מדרגה של למות קידוש השם. השבוע אני אסיים... מעשה של המשפחה היה השבוע 100 שנה לאז, מיום שהוציאו להורג את רבי דוד אבו חצירה, עטרת ראשנו, ככה אנחנו קוראים לו במשפחה. זה היה בשבת קודש, אחרי שהשלים מסכת שבת, כ"ד פרקים, התקדש וידע שהוא יוצא להריגה. אנחנו יודעים אותו מהסיפורים, זה לפני 100 שנה. אבל מור זקני, עליו השלום, רבי מחלוף אבו חצירה, שהיה רעבד במרקש במרוקו, היה לי הרבה, כשהייתי צעיר, היה כמה הזדמנויות שהוזכר שמו, או שהוא פיית איזה פיוט שלו, יש לו פיוטים נפלאים על תורה שבעל פה. אחד דיבר אלוקים, שתיים זו שמה,
כן? הוא מבאר את זה על תורה, מה ההבדל בין תורה שבכתב ותורה שבעל פה. ולהבין מה זה הגדלות של תורה שבעל פה, אנחנו לפני חנוכה כתוב במערל שנר שמיני זה תורה שבכתב, נר שביעי זה תורה שבעל פה, אנחנו מחברים בין שניהם להבין מה זה כוח. אבל היה לי כמה הזדמנויות שכשהיה נזכר בו היה בוכה בדמעות שליש. היה פעם אחת, את זה אני אספר, אני אסיים. הגעתי להביא לו מצות בערב פסח למור זקני. והוא אומר, שאל אותי, איזה מסכת סיימת היום? אמרתי לו, מסכת ביצה. רק אמרתי לו, מסכת ביצה, התחיל לבכות כחצי שעה, בדמעות, ואני לא... על מה? והוא מזכיר בבדו, ככה באבית, במרוקאים, בבדו זה, איך, איך הרגו את בבדו, ובוכה, ובוכה. אחרי שהוא נרגע, מה נזכר? הוא אומר, כשסיימנו מסכת שבת, והיו העריות שם, בבסלי עליו השלום, בקבוצה הזאת, גדולי, גאוני עולם, קדושים. הצורת לימידה שלהם הייתה בקדושה ובתארה. וגם סיימנו מסכת שבת, החלטנו בינינו איזה מסכת, הצעתי, בוא נלמד מסכת ביצה. והוא קרא לי לשאול אותי למה החלטנו, למה דחפתי למסכת ביצה, והסברתי לו שאחרי הכי מתאים, אחרי מסכת שבת, ללמוד מסכת ביצה. ונזכרתי בזה עכשיו, שהמסכת האחרונה, כשהוציאו אותו להורג, זה היה מסכת ביצה, והוא לא גמר לפקוט איך נזכר במעמד של מה זה קדוש וטהור, והוא היה קדוש, קדוש מרחם, קדוש וטהור, כל הקדושה שלו, גם רואים את זה בספרים שלו, הכל עמקות נפלאה. להמות על קידוש השם זה גם לחיות על קידוש השם, וזה מה שהורנו, הורנו יעקב אבינו, איך לחיות של תרי"ג מצוות שמרתי, ולא למדתי מעשיו הרעים, אבל צריך בחינה של קדושה, שכשנולד יוסף, יש כוח נגד אותה תאומה של עשיו הרשע וצאצאיו. יהי רצון בעזרת השם שנזכה להגות בתורה וליהנות מזיו מרן הראשון לציון, שמרבה תורה מקדש שם שמיים ברבים לאורך ימים שנים. אמן כי רצון. חזק וברוך לאב הגאון בניו של קדושים, הגאון אבי דוד אבו חצירה, רבה של יבנה. אני זוכר לפני שנים, כשהוא נבחר לרב של יבנה, מרן עבד בכל הכוח, השפיע כדי שיבחרו בו לרבה של יבנה. חוץ מזכות האבות שיש לו, ברוך השם, מביט סתורה לרבים, הייתי אצלו כמה פעמים, בעיר ביבנה, ראיתי את הפעילות שלו, שהמשיך עוד לפעול לזכות הרבים, ויעשה עוד כהנה וכהנה. בגמרא, בשבת כ"א, תנו רבנן, מצוות חנוכה, נר איש וביתו, והמהדרין נר לכל אחד ואחד, והמהדרין מן המהדרין, בית שמאי ובית הלל. זאת אומרת, עיקר מצוות נר חנוכה, זה נר איש וביתו. כל בית חנוכיה אחת, המהדרין נר לכל אחד ואחד, כל אחד מבני הבית גיל בר מצווה, יש גם כן מגיל חינוך, נר לכל אחד ואחד מבני הבית. מהדרין מן המהדרין בחנוכה עושים לפי מספר הימים, לפי בית שמאי כנגד הימים היוצאים, הנכנסים, עכשיו נכנסים 8 ימים, אז הנה, ביום הראשון מדליקים 8 נרות. יום השני, ועבר יום אחד, יש לפנינו עוד 7 ימים, 7 נרות. פוחת והולך. לפי בית הלל, כנגד הימים היוצאים, עכשיו בא יום אחד, מדליקים נר אחד. עוד יום, נר שני. או מעלים בקודש ואין מורידים. לא יתחיל להתחיל ב8 נרות, אחר כך להוריד ל7 ול6 ול5. מעלים בקודש ואין מורידים. ולכן לפי בית הלל, ביום הראשון נר אחד, יום השני 2 נרות, וכן על זה הדרך. כולם יודעים, שהלכה כבית הלל. כך אנחנו עושים, מדליקים 8 נרות, לפי הסדר שאמרנו לנו, אמרו לנו בית הלל. חנוכה ראשי תיבות, חטא נרות, והלכה כבית הלל. נחלקו הראשונים בפירוש הסוגיה. מה שכתוב, מהדרין, בית הלל, יום ראשון נר אחד, יום השני 2 נרות, האם זה חוזר על עיקר הדין? תנו רבנן, מצוות נר חנוכה נר איש וביתו, זה חוזר לפי הימים, ביום הראשון
נר אחד, יום השני שתי נרות, או שזה הולך לפי הסדר. יש לנו נר איש וביתו, יש לנו אחר כך מהדרין, נר לכל אחד ואחד, ועל זה חוזר המהדרין מן המהדרין. לפי, אם נאמר שכך, אם נגיד שבני הבית הם 10 אנשים, אז ביום השמיני מדליקים שם 80 נרות, כי אמנם מעיקר הדין נר איש וביתו, ומהדרין נר לכל אחד ואחד. 10 בני הבית זה 10 חנוכיות, ביום השמיני 8 נרות, יש 80 נרות ביום האחרון. ככה סובר הרמב״ם. הרמב״ם מפרש שמה שכתוב מהדרין מן המהדרין, זה הולך לפי הסדר. מהדרין, ועל זה הולך המהדרין מן המהדרין. התוספות חולקים. איך ייתכן שיהיה בפתח 80 נרות, או שאר הימים 40-50 נרות? אנשים לא ידעו איזה יום זה היום. יכול לבלבל אותם. מדליקים הרי בפתח הבית מבחוץ. לכן אמרו התוספות, מה שכתוב מהדרין מן המהדרין חוזר על עיקר הדין. עיקר הדין נר איש וביתו. חנוכיה אחת לכל אחד מבני הבית. ועל זה חוזר לפי מספר הימים. זה דעת התוספות. תוספות לא יחיד בדבר. המאירי מפרש בסוגיה בשבת כ"א עמוד ב' כמו התוספות. כך מפרש גם כן הרדב"א. כך כותב הכלבו. כך כותב רבנו ירוחם. רבנו ירוחם מוסיף שהמנהג כמו התוספות. מה המנהג? שרק אחד מבני הבית נר איש וביתו מדליק לפי מספר הימים. אבל זה לא חוזר כל אחד ואחד מבני הבית. כמחלוקת הרמב״ם והתוספות. מרן והרמב״ם. מרן על שולחן ערוך פוסק כדעת התוספות, כדעת המאירי, כדעת הרדב"א, רבן ירוחם, הכלבו שהזכרתי, פוסק עם אותם שמדליקים חנוכיה אחת לכל הבית, לפי מספר הימים, כבית הלל. הרמב״ם הוא פוסק כמו הרמב״ם, שזה הולך לפי הסדר, אבל לא בדיוק כמו הרמב״ם. הרמב״ם כותב שמדליק בעל הבית, מדליק כנגד כל בני הבית. הוא צריך לטרוח להדליק ביום האחרון 80 נרות, זה ביטול תורה. אחד אחר השני, עוד חנוכיה, עוד חנוכיה, הכל עושה, בעל הבית עושה. זה הרמב״ם. הרמב״ם לא כותב ככה. הרמב״ם כותב שנהגו שכל אחד ואחד מבני הבית מדליק חנוכיה. האחרונים עמדו להסביר למה הרמב״ם סטה בדברי הרמב״ם. אתה פוסק לא כמו התוספות, תפסק כמו הרמב״ם לגמרי, שבעל הבית מדליק את כל הנרות כנגד בני הבית. למה אמרת שכל אחד ואחד מדליק? הגריז, הוא מפרש, הרמב״ם כתב את זה בזמנם שהיו מדליקים בחוץ. כשמדליקים בחוץ, פתח ביתו מבחוץ. ואז יש שם הרבה חנוכיות, אי אפשר שכל בני הבית ידליקו בפתח. צריך שיהיה טפח הסמוך לפתח, זה קשה. הרמב״ם מדבר על זמננו, שמדליקים בתוך הבית. תכף נפרש את זה יותר. כמה שמדליקים בתוך הבית, לכן יכולים כל אחד ואחד יכול להדליק חנוכיה לעצמו. ככה מפרשים בדעת הרמה. ככה אשכנזים נוהגים עד היום, שכל אחד ואחד, מי שהגיע לגיל בר מצווה, או אפילו לפני כן בדין חינוך, מדליק חנוכיה לעצמו, רק הבנים. האישה לא מדליקה, והבנות לא מדליקות. מסביר החתם סופר, בהיות בני חנוכה מעיקר הדין, תקנו להדליק בחוץ. זה כבוד שאישה תצא לחוץ בשעת לילה ותדליק בצאת הכוכבים, תדליק נרות בחוץ, כל כבודה בת מלך פנימה. זה היה בדור שלנו, לא מבינים את הדבר הזה, לא מבינים את זה. אבל זה ככה מסביר החתם סופר, שלכן האישה, למרות שנשים חייבות בני חנוכה, אמר רבי יהושע בן נבי, נשים חייבות בני חנוכה שאף הן היו באותו הנס. אומר רש"י, שעל ידי האישה נעשה הנס, שיהודית הכילה את ההגמון, הכילה אותו חלב, וחתכה את ראשו, הסיפור הידוע ששבוע שעבר סיפרנו את זה, כמה שעל ידי האישה נעשה נס, לכן נשים חייבות בני חנוכה, אבל הן מוצאות ידי חובה של הבעל. הבעל מדליק, מוציא ידי חובה את כל הבנות, אפילו ידה גדולה, בת מצווה ו-13-14, זה לא משנה. הבנות לא נגעו אף פעם להדליק, אלא אם כן אישה, לא עליכם, אלמנה, גרושה, שהיא גרה לבד, או אחד מבני ביתה, אבל אין לה בעל, מה היא תעשה? היא מדליקה נרות בבית שלה, מדליקה מברכת. אבל מראש התקנה הייתה רק לאיש שזה צנוע שיצא בחוץ. אישה זה לא צנוע שיצא בחוץ להדליק. צערנו הרב, בכותל המערבי, בשנים האחרונות, יש כמה נשים ששייכות לנשות הכותל, חצי רפורמיות,
והן רוצות להדליק נר חנוכה בעזרת נשים בכותל המערבי. הרבנים באים כל יום איזה רב מסוים ומדליק נר חנוכה בכותל. עוד בזמנו של מרן, שהיה רב ראשי, הוא היה בא בחג חנוכה, אחד הימים, או ראשון או שמיני, ומדליק שם את הנר חנוכה. אבל ישיב, דעתו לא הייתה נוחה מזה. אומר, אין שם גג, זה לא בית, נר יושב ביתו, זה כמו חווה. תכנס לפנים, תוך מנהרות הכותל, שם תדליק, אבל לא ברחבה. אבל מרן לא הסכים איתו, לא רק מרן, כל הרבנים שמדליקים שם נרות חנוכה, כל הרבנים הראשיים מדורותיהם, הם סוברים, זה מקום, וזה מקום תפילה. אז מה, צריך שדווקא יהיה גג? איפה כתוב שצריך שיהיה גג דווקא? אז אין גג. אז זה מקום קבוע לתפילה, שחרית, מנחה וערבית, בכותל המערבי, ברחבה הזו. לכן הרבנים באים, ומחים שם נר חנוכה. אנשים שומעות את הברכה ברמקול, בעזרת הנשים. גמרנו, יש כפרסום מניסה. זה מדין בית כנסת. בית כנסת זה מנהג שנהגו להוסיף פרסומי ניסה. יש טעם כנגד בית המקדש. נו מצוין, כותל המערבי, אין לך דבר יותר טוב לעשות זכר בית המקדש מאשר בכותל המערבי. יש טעם שרוצים להוציא את רחובה ממי שאין לו בית, אין לו עבודה לקנה חנוכה, יוצא את רחובה בכותל המערבי. או הטעם העיקרי שכותב אותו הריבש, או גם הריטב"א כותב את זה, הטעם העיקרי זה לפני 850 שנה, אולי אפילו יותר, אבל הראשון שיזכיר את זה, זה היה הריטב"א. הוא כותב שהטעם הוא פרסומי ניסה. כמה שמדליקים בתוך הבית, אז תחליף, ירד הפרסומי ניסה, מדליקים בתוך הבית. תחליף לזה שמדליקים בחוץ, מדליקים בתוך בית כנסת. זה מדין בית כנסת. יש לך 10 אנשים בבית כנסת, מדליקים נר חנוכה. אין לך 10 אנשים, אתה לא מדליק, צריך שיהיה 10 פרסומי ניס. מה זה שייך לנשים? מה זה שייך לעזרת נשים? הן באות וטוענות, אנשים חייבות בנר חנוכה, מה? נכון, חייבות. יש שוויון זכויות, אנשים ואנשים, ודאי. חייבות בבית שלהם, אלמנה, גרושה, רווקה סקנה, משגרה לבד, יכולה להדליק, או שבעלה נסע לחוץ לארץ, הוא לא יכול להדליק, מתקשר אליה, תדליקי במקומי. אז היא מדליקה, היא מברכה, מברכת הכל, אבל לא מדין בית כנסת. זה דין שבכנסת, דין כעשרה, 10 גברים, ולא 10 אנשים. אבל הן כל שנה עושות מלחמות, הן רוצות בעיקר, הן מחפשים לקיים מצוות, הן מחפשים שחסר להן מצוות שלא מקיימים אותן, אבל הן רוצים להידמות לרפורמים, זו המטרה שלהן. לכן הן נלחמים בדברים האלו, להדליק את הנר חנוכה בכותל המערבי. צריך לאסור עליהן, צריך למנוע מהן. החוק אומר, מאז שכבשו את הכותל המערבי, לפני 51 שנה, 52 שנה, שכבשו את הכותל המערבי, ואז היה ראש הממשלה, אני חושב שלוי אשכול היה, ואז החליטו שהרבנות הראשית לישראל היא הממונה על הכותל המערבי. שם נותנת מנהג המקום, קובעת שם הרבנות הראשית לישראל. ואנחנו קבענו שנשים לא ידליקו נר חנוכה בכותל המערבי. זה ברכה לבטלה. אחרי צריך לעמוד על המשמר, לא להתפשר איתם. הן רוצות כל דבר להידמות לרפורמים. הרפורמים, קונסרבטיבים, רפורמים, הם הרסו את היהדות בחוץ לארץ. לפני, זה התחיל קודם כל מהשכלה הארורה, לפני 250 שנה. אחר כך זה המשיך עם הרפורמים, קונסרבטיבים. קונסרבטיבים הולכים ומתקלקלים. לפני 50-60 שנה, היה הרבה מהם שומרים שבת, פחות או יותר. דרדרו, היום כבר כמעט כמו הרפורמים. עושים חתונה הרפורמים, רבי וקומר ביחד, מחתנים יהודים, נוצריה או הפוך. הם גרמו להתבוללות בצורה נוראה. הם הרסו את היהדות בארצות הברית ובמקומות אחרים, במקסיקו, במקומות כאלו. עשינו פה רק לנעוץ תלפיהם גם פה בארץ. לכן צריך מאוד לעמוד על המשמר, ללחם בדבר הזה. תעשו את הכותל המערבי ושם כל פעם יש מאבקים. צריך לחזק את הדבר הזה, לא לתת לאנשים אפשרות להדליק נר חנוכה בברכה. אבל האנשים אצלנו, הגברים, כן, כמו שאמרתי, מדליקים. זה תחליף שבא בשביל בית כנסת. אמרתי בדבריי, שהיום מדליקים בפנים, ולכן אנחנו עושים בית כנסת. תחליף מה שדליקים בפנים. למה מדליקים בפנים? הגמרא אומרת, נר חנוכה צריך להניחה מבחוץ, פרסום הנס. אלא הגמרא ממשיכה אומרת, שעת הסכנה מניחה על שולחנו ודיו. שעת הסכנה היה אומה שהיו עובדים לאש, ולא היו מרשים שידליקו אש בחוץ. הם, רק הם, רק בית עבודה זרה שלהם. ומי שהיה מדליק נר אש בחוץ, היו הורגים אותו. היה פיקוח נפש, שעת הסכנה.
מניחה על שולחנו ודיו. היום בימינו, ברוך השם, אין לנו את הסכנה הזו, ואפילו הבגץ עדיין לא עשה לקנה חנוכה בחוץ. מי יודע מה יכול להיות. ועדיין אפילו לזה הם לא עשו, אפשר לפי החוק, לפי ההלכה, אפשר להדליק בחוץ. אפילו אחי, כבר שהתקנה הייתה שחזרו בחזרה להדליק נר חנוכה בבית, על שולחנו ודיו, תקנה במקומה לא זזה. הועיל ונהגו, נהגו. האור זרוע הוא תמע. אינני יודע למה מדליקים היום בתוך הבית. היום אין סכנה. תמע ככה האור זרוע. האיתור גם כן תמע, ספר האיתור, והוא כותב, הועיל ונהגו, נהגו. מה פירוש? ואם הנהגו לאכול בשר בחלב, תגיד, הועיל ונהגו, נהגו, לכאורה זה נגד ההלכה. אלא הכוונה שלהם, לאו דווקא סכנה של פיקוח נפש, או יכולים להגביר את האיבה, או יכול חסונן לבוא גזלנים, יראו חנוכיה יפה מכסף, יבוא איזה ערבי אחד ויגנוב את זה. לכן פחדו והדליקו נר חנוכה בתוך הבית. אז לא רק משום איבה, משום סכנה, אלא גם משום איבה, גם משום סיבות אחרות. אז הועיל ונהגו, נהגו. כמו שנהגו להדליק בפנים, מדליקים בפנים. אנחנו מדליקים בפנים, ולכן אפשר להדליק אפילו אחרי הזמן. לא צריכים לדקדק דווקא בחצי שעה הראשונה. מי שיכול לדקדק, לכתחילה, עד הרבה. ידקדק, יבוא לבית שלו בזמן ההדלקה, תכף נסביר אותה זמן ההדלקה, מי שיכול לבוא, עד הרבה. בפרט אחד שלא לומד תורה, לא יברך ישיבה, יבוא רגע אחד, עושה הפסקה מהחנות, יבוא ידליק ויחזור בחזרה. מי שיש לו הפסד ברובה, או יברך ישיבה שיושב ולומד, לנסוע מקטמון לבית שלו, מקום הרמות לבית שלו, זה אחר כך ביטול תורה יהיה, אז לא מעכב היום להדליק בשעה, בחצי שעה הראשונה. אפשר להדליק גם אחר כך. זה לא להדליק מדליק, זה נאמר בזמנם. היום בימינו מדליקים בפנים, כמו שהסברתי. דרך אגב, התורה זהב הוא תמע על הספרדים. הספרדים עושים כמו התוספות, כמו המאירי, כמו הריטב"א, נכון? ככה אמרתי. חנוכיה אחת, ולפי מספר הימים. אשכנזים עושים כמו דעת הרמב״ם. מרדה בפלא, איך זה הספרדים שבדרך כלל הולכים כמו דעת הרמב״ם, עזבו את הרבנו הרמב״ם, הולכים כמו תוספות שזה חכמי אשכנזים, חכמי צרפת. זה תמי התורה זהב. נשאר בצוריון. אבל הגאון רבי שלמה הכהן מווילנה, והגאות חשק שלמה, וגם כן בספר חמד משה, מעתיק אותם אז דחמד. אומרים, מה אתה תמי על הספרדים? הרמב״ם, הלכה א', הלכה ב', ברכות חנוכה, שהוא מביא את הדין של חנוכה, הוא כותב מה שהוא פוסק, שמדליקים כל אחד ואחד בני הבית לפי מספר הימים. הלכה ג', כותב הרמב״ם, אבל מנהג בני ספרד אינו כן, אלא אחד בני הבית, ראש המשפחה, מדליק לשכול בני הבית לפי מספר הימים. זהו. אז הוא בעצמו כותב, מעיד שככה מנהג בני ספרד. אז מה אתה תמיע על הספרדים? ככה עונים לו לתורי זהב. באמת, זה לא הדבר היחידי שאנחנו עושים שלא כדעת הרמב״ם. יש הרבה דוגמאות לכך. למשל, דוגמה פשוטה. ליל פסח. האשכנזים עושים כדעת הרמב״ם. מברכים על כל כוס וכוס. כוס ראשון, כוס שני, אחרי אגדה, כוס שלישי, בקעת המזון, כוס רביעי, הכל. אנחנו הספרדים עושים כמו דעת הראש. מברכים בקידוש בורר פרי הגפן. אחר כך בגעד ישראל אנחנו לא מברכים בורר פרי הגפן. אחר כך בקעת המזון זה שיח דעת, הפסק גמור. לא פרי הגפן, כוס רביעי, לא מברכים בורר פרי הגפן, זה דעת הראש. אז הנה, אשכנזים עושים כדעת הרמב״ם, אנחנו עושים כמו דעת הראש. גם לגבי הסליחות, הרמב״ם כותב שעושים סליחות בעשרת ימי תשובה. אשכנזים תפסו את הרמב״ם, הוסיפו כמה ימים לפני ראש השנה. אנחנו עושים כמו שאר הראשונים, כמו שכותב הטור, בעל הטורים כותב בפרשת ניצבים, שעושים סליחות כבר מראש חודש אלול. אז הנה הספרדים עושים כמו חכמי האשכנזים, והאשכנזים עושים כמו חכמי הספרדים. גם לגבי צורת האותיות, בית יוסף העתיק את כל צורת האותיות א' ב', איך כותבים א' ב' בספר תורה? מספר ברוך שאמר, זה גאון אשכנזי, והוא כתב את השין שרגל אחד השין. כל הצורת האותיות, הכל שפיצים, כמו שמנהגים האשכנזים. ואילו היעבץ, גאון אשכנזי, לפני 300 שנה, הוא כותב את כל צורת האותיות כמו אנחנו, כמו הספרדים. תראו איזה פלא. הוא גאון אשכנזי, כותב את הצורת האותיות שלנו, ספרדים. הבית יוסף שהיה ספרדי, כותב את האותיות של ברוך שאמר, שזה אותיות של אשכנזים.
אתה רואה כמה דוגמאות שהספרדים לא עושים הכל בדיוק כמו הרמב״ם. יש עוד דוגמאות לגבי שיעור של כזית. לפי דעת הרמב״ם, 16 גרם בערך, זה כבר כזית, בשברכה האחרונה, ויוצאים מדוח חובה של כזית בליל פסח, בליל סוכות. אנחנו עושים לא כמו דעת הרמב״ם, כמו תוספות והראש עושים, שצריך לאכול 27 גרם. הנה, עוד דוגמה. דעת הרמב״ם, חסים לסוכה ויוצאים, שואל שם כמה זמן, מביך יישב בסוכה. דעת הספות והראש, רק אם סועד בסעודה, מסעודה לסעודה. מה אנחנו עושים? כמו תספות והראש, לא כמו דעת הריב והרמב״ם. יש הרבה דוגמאות, זה לא מחייב. אבל בפרט פה אצלנו, שהרמב״ם כותב מפורש, אומר שמנהג בני ספרד, שעושים ראש המשפחה מדליק בשביל כולם. המגד אברהם, כאן במקום כותב, אפילו שראש המשפחה מדליק לכל בני הבית, והם לא מדליקים, אצל הספרדים, דעת מרן, אבל מן הראוי, הוא לא מן הראוי, הוא אומר צריך שכל בני הבית יהיו נוכחים בשעת הדלקת הנרות חנוכה. יגייס את כולם, שיבואו הבנות מהסמינר, יבואו הבנים מהישיבה, כל מי שנמצא שם או מעבודה, שיבואו כולם. כך אתם גם כן, ברוך השולחן. כך מביא גם כן בבן איש חי. אבל זה לא לעיכובה. אחד אפשר שיבואו כולם לבית וידליק נר חנוכה בשעה 5:05, כל בני הבית נמצאים שם. זה לא, צו על המובחר, זה פרסום הנס, אבל זה לא לעיכובה. ביוסף חיים יש שוט ידי חיים, זה דומה לשוט תורה לשמה. שם התורה לשמה זה היה בשם אחר, שם בדוי, חזקל קלי, והבן אמרו שזה הבן איש חי. ככה תופסים באמת שזה הבן איש חי. ידי חיים זה ביוסף חיים, חתום על זה. באחד התשובות שלו הוא כותב, צריך שבני הבית יעמדו ליד ראש המשפחה בעת ההדלקה. וזה לא דומה לנר שבת. בנר שבת, כל אחד יכול מקום בשוחר לעשות, זה יתרחץ וזה יתלבש. האישה מדליקה שיהיה אור בבית, זה המטרה. לכן האישה מדליקה ולבד. מה שאין כן בנר חנוכה, צריך שכל בני הבית יהיו. הוא חזר על זה, רבי יוסף חיים בבן איש חי. הוא כותב, אם לא ידליק בצאת הכוכבים, ידליק ויברך כל הלילה, כל זמן שבני הבית נעורים. ואם הגיע לבית בשעה 12:01, כל בני הבית ישנים, לא ידליק. ידליק, אבל יברכה, לא יברך. כותב, מי הוא? די בשניים ערים. הוא ואשתו, יעיר את אשתו, מספיק שתיים. אבל הוא לבד, אם הוא בא וכולם ישנים, אף אחד לא רוצה לקום, אז ידליק בלי ברכה. זה הבן איש חי. זה תמוה מאוד, קשה מאוד להגיד דבר כזה. מה שמגן אברהם, ערוך השולחן, מה שהם כתבו, כתבו את זה לא לעיכובה, כתבו לך תחילה, טוב שככה יהיה הדבר. אבל להגיד שזה מעכב, יפורש בגמרא לא ככה. בגמרא בשבת כתגים על עמוד א', אברהם מספר את רבי זרה, שהוא אמר שהייתי רווק בישיבה של ברב, אז הייתי אומר, משתף בפרוטות, אותו אלף שאני מתארח, משלם כסף, שהשמן יהיה שייך גם לי, ואני יוצא בזה את החובה. עכשיו שאני התחתנתי, כסיב נהייתי איתה, ואני נוסע על הישיבה לכמה חודשים, אז אני אומר, לא צריך לשתף בפרוטות. למה? האישה מדליקה עליי בבית. איפה הוא נמצא? הוא נמצא בבבל, בישיבה של רב. אשתו, לא יודע איפה, ירושלים, כן? נמצא בקום אחר נמצא את אשתו. לא מצאים ביחד. ואתה רואה שהוא אומר, לא צריך. אתה רואה שהוא לא צריך שיבוא, כולם יהיו בתוך ההדלקה, כל מה שיוצא את החובה. זה נגד מה שכותב בן איש חי. מה יענה מהגמרה הזו? יותר מזה. מה תעשה אישה אלמנה? אין אף אחד? היא צריכה לבוא להדליק נר חנוכה, תעיר את בעלה מהקבר, מה היא תעשה? אין לה מה לעשות. או אישה שהיא רווקה זקנה וגרה לבד, או גרושה, כיוצא בזה, היא גרה לבד. זה מה צריך לדעת כשיש שניים שזה? חתחילה, אם אפשר ככה להעיר את אשתו, הגיעה ב-12 בלילה, מעיר אותה, היא לא תכעס עליו. היא לא יהיה בעיה של שלום בית. אז היא נכינה, יעיר אותה, ידליקו נרות. אבל אם היא יודע שזה יפריע לה, אחר כך קשה לה להירדם, צער בעלי חיים, לכן לא יעיר אותה. ישאיר אותה ישנה, כל בני הבית, וידליק לבד. זה לא גרע מאדם שהוא אלמן או אלמנה וכדומה, שמדליקים לבד. תמוה, מה שאומר הבן איש חי, שידליק לי ברכה, מאוד תמוה. מה הוא יענה מהגמרא, כמו שמעתי מרבי זרה, מה יענה מהגמרא הזו? מפורש לא כמוהו. גם הסברה לא ככה. הגאון מליסה, הוא כותב, ראוי להישאר אחרי הדלקת הנרות, ליד הנרות, ולשיר איזה שיר. ככה הרבה נוהגים, שרים מה עוצר ושועתי, יוונים נקבצו עליי, שרים, פעדים שם הילדים, נכדים, שישיר איתם ביחד.
הגאון האדרת, הוא היה חמיב של הרב קוק, היה גאון עצום. הביאו אותו לירושלים, שיהיה רב ראשי של ירושלים, כי הוא היה צעיר ודינמי. רב שמואל סלנט כבר היה זקן בספר הימים, ובקושי תפקד, אבל בשכלו 100%. הביאו אותו לירושלים, רב סלנט שתק, אבל זה קצת פגע בו קצת. מעניין, הוא נפטר לפני הרב שמואל סלנט. למרות שהביאו אותו בתור צעיר, שחזה, אבל הוא נפטר לפני. היה גאון עצום. הגאון האדרת כותב, נרות חנוכה חביבים עליי עד מאוד, והתענקתי לשבת כל חנוכה ליד הנרות, נסתכל עליהם, והייתי מתענק לראות את האש ככה של הנרות של נר חנוכה. סתם נזכר מכל הניסים שהיה בית המקדש, כל הדברים האלו, גדלותו, אבל היה יושב ליד הנרות. בספר יסוד ושורש העבודה, הוא כותב, בשעת הדלקת הנרות, יישב ליד הנרות, ויספר לבניו הקטנים, או נכדיו, יספר להם ניסים ונפלאות שעשה לנו אבותינו בזמן היוונים. כל מה שכתוב בספרון, יקרא את זה לפני כן, נכין מראש, ויספר את זה לבני ביתו. כל זה ליד הנרות. גם בקיצור שולחן ערוך של גנצפריד. גם הוא כותב, ראוי לשבת ליד הנרות כמה דקות. החזון איש לא נהג ככה. הוא בא, הדיק את הנרות, מה שצריך לעשות, אומרים את המזמור, אומרים לך השם כדליטני, וזהו, והולכים. ככה גם מרן. היה נוהג. היה מדליק את הנרות במקום שצריך להדליק את הנרות, אומר את הנרות על קודשיהם, את המזמור, הוא הולך בחזרה לחדר שלו, לשבת וללמוד. מי שלא לומד, מי שבטלן, בבקשה, שיגיד את כל השירים, עכשיו שם ירקו, עשה מה שרוצה. יעשה כמו שכתבו הגדולים האלו. אבל אני בא להגיד, אדם שלומד, חס על הזמן שלו, או אדם שמהר לצאת, מצאת, הוא לא יכול. הדליק את החנוכה, מיד אחרי המזמור, רוצה ללכת מהבית, ללכת לחזור לכולל, או לעבודה שלו. הוא לא חייב להישאר. מה שכתבו הגאון מליסה, סוד השש עבודה, כל מה שהזכרתי, זה רב חד מילתא. זה דבר שיותר טוב, ואתה עדיף, אחד אי אפשר. אחד אי אפשר, אי אפשר. עוד, בגמרא שבת כ"ג, כתוב, אמר רב הונא, חצר שיש לה שני פתחים, צריך להדליק בשני הפתחים. יש אחד גר באיזה רחוב, פתח מכאן, יש לו כמחוב בצד השני, עוד פתח. מפני החשד. מי שעובר כאן, הוא רואה שמדליק נר חנוכה. מי שעובר מכאן, ברחוב המקביל, מה זה? אדם עשה למדליק נר חנוכה בחוץ, מה זה? זה חשד. לכן אומר רב הונא, צריך להדליק נר חנוכה גם בצד השני. כותב הרדב"א, זה מדובר בזמנם שהיו מדליקים בחוץ. זה יש חשד. היום בימינו אין חשד. כי מדליקים בפנים. כי משדליקים בפנים, מדליק בצד אחד. דווקא מינה, הרבה הלכה למעשה, שבה אנשים יש להם חלון מכאן וחלון בצד השני, לא צריכים להדליק שני החלונות. זה בזמנם היו עושים את זה, ולא בזמננו. גם המאירי כותב, לחלק בין זמנם לבין זמננו. תוספות, בשבת כ"א עמוד ב', מביאים בשם רי, שעתה שמדליקים בפנים, אפשר להדליק אפילו בשעה מאוחרת. עכשיו מדובר, אני אחיב את זה יותר, הגמרא בשבת כ"א עמוד ב', דנה, התחילה בעמוד א', המשיכה בעמוד ב'. קפתא, זקוק לה או לא זקוק לה? נר חנוכה, אדם ידליק אותו, אחרי איזה שתי דקות, אפילו, מה, נפתח החלון, נכבו כל הנרות. בשעה שהוא הדליק, החלון היה סגור, והכל היה ראוי להידלק חצי שעה. פתאום נפתח החלון, היה רוח פרצים, רוח שאינה מצויה, וכיבלנו את כל הנרות. או ילד קטן רץ, נפס לו הסוודר בתוך החנוכיה, הכל נפל, הכל נשפח ונכבה. מספיק, היה דקה, כבר נכבה. קפתא, זקוק לחזור להדליק אותה, שידלק חצי שעה? או כמה שהדלקתי והיה ראוי לדלוק חצי שעה, זה מספיק, זה הגמרא דנה. בגמרא רוצה להביא ראיה. אורמינו, תמי קפתא אין זקוק לה? אורמינו. מצוותה, מי שתשקע החמה, עד שתכלה רגל מן השוק. מצוות נר חנוכה, מדליקים מזמן השקיעה, עד שתכלה רגל מן השוק, שזה רגע אתה מודה, זה כמו, כותב עריף, זה כמו חצי שעה. זה המצווה שלו. מה אליו דייקפת זקוק לה? המצווה של נר חנוכה, שידלוק חצי שעה. אז אולי הפירוש הוא של הברייתא הזו, שאם זה דולק פחות מחצי שעה, צריך לחזור בחזרה ולהדליק. דרך אגב, מה שכתוב, מי שתשקע החמה, לא הכוונה בשקיעה ברבע בחנוכה, שיבוא אלינו בקרוב, חנוכה השקיעה תהיה בירושלים ברבע לחמש.
אז לא הכוונה משתשקה החמה ברבע לחמש, יש לנו גמרא בתענית י"ב עמוד א', כל תענית שלא שקעה עליו החמה, אינה תענית, צריך לחכות עד צאת הכוכבים. יש תשובות בפוסקים, מה הדין 10 בטבת שחל ביום שישי, אז ייכנס לשבת כשהוא מעונה, כי יעשה לפני כן, אם יקדש מבעוד יום, פלג המנחה, ויוכל לפני כן, כל שישי הוא עושה את זה, אפשר לעשות את זה כל יום שישי. אבל כאן, הוא תענית של 10 בטבת, 17 תמוז, אחד מהתעניות שיש. אם הוא יתענה עד הלילה, נכנס לשבת כשהוא מעונה. אבל מאידך, אם זה לא נשאר בתענית עד צאת הכוכבים, לא נקרא תענית. כל תענית שלא שקעה עליו החמה, אין התענית. אומר רבנו תם, בספר הישר, אומר הראש, כותב המנהיג, כותב הגאות מודריכים, עוד כמה. מה זה לא שקעה עליו החמה? כוונה צאת הכוכבים. סוף השקיעה, השקיעה ברבע לחמש, רבע שעה בערך, בחורף זה יוצא פחות או יותר רבע שעה, בקיץ זה יוצא 18-19 דקות, זה יוצא תלוי יום, איזה יום ארוך קצר, אבל היום בערך זה יוצא רבע שעה יוצא, ואומר, משישקע חמה כמנה סוף השקיעה, מה זה סוף השקיעה? כמנה צאת הכוכבים, הרמב״ם לא סובר כך, הרמב״ם כותב, כשמדליקים את נר חנוכה, אין מקדימים ואין מאחרים, אלא עם שקיעתה. מדייקים מפרשים, מה זה עם שקיעתה? מדליקים לחנוכה ברבע לחמש, עם השקיעה. כך פוסק הגאון מווילנה, וככה עושים חלק מהאשכנזים. כמו דעת הגאון מווילנה, שמדליקים מיד בשקיעה ברבע לחמש. אבל אני לא שמו לב שיש סתירה בגאון מווילנה. פה הגאון מווילנה כותב בחוד חנוכה, כמו שאמרתי, כמו דעת הרמב״ם, עם השקיעה. לא סוף שקיעה, אלא אם השקיעה. אבל ביורד דעה בסימן רסע מחבר, הוא כותב שזה דווקא לרבי יהודה. אבל קיים אינן כמו רבי יוסי, ולפי רבי יוסי הכוונה צאת הכוכבים. מה יחזית לתפוס את הגרא פה, או הגרא שם? שם יותר ארוך, הגרא שם יותר ארוך, גם נמק. זה מן הבד רבי יהודה, נבד רבי יוסי, צריך עיון. הסתירה הזו בגאון מווילנה צריך עיון, כל אחד יושב, יעשה חבורה, איך ליישב את הסתירה בגאון מווילנה. אבל הגאון מווילנה לא ברור, הגאון מווילנה. אבל הרמב״ם זה ברור. מה כותב? עם השקיעה. מרן השולחן ערוך שינה מלשון הרמב״ם. הקנה כותב שבדרך כלל לשונו של מרן השולחן ערוך כלשונו של הרמב״ם. על פי רוב. אבל אם הוא משנה, זה בכוונה הוא משנה. לא שיש טעות במחשב, אלא בכוונה הוא שינה את זה. כתב מרן כותב, זמן הדלקת נר חנוכה כותב, בסוף שקיעתה. למה אתה משנה? תכתוב עם שקיעתה, כמו שכתב הרמב״ם, בכוונה הוא שינה. סוף השקיעה הכוונה היא, כמו שהסברנו לגבי תענית, כוונה בצאת הכוכבים. יש איזה חכם אחד, שכל שנה חוזר על זה, כל שנה חוזר על זה, כמה שמרן נתן לו על הראש, זה לא עזר. הוא גם כן פרסם, משל בפני תשעה באב, לפני 17 בתמוז, 10 בטבת, כל פעם חוזר בחזרה, חוזר בניו, חוזר בניו. ולא צריכים לחכות בתענית עד צאת הכוכבים. אנשים רעבים, צמאים, לכם מיד בשקיעת החמה, 10 בטבת, 17 בתמוז, 9 באב, חוץ מיום כיפור. וזה ספק דרבנן לכולה. כל התעניות האלו, כולל 9 באב, הם דרבנן, לא כתוב בתורה. רק כיפור כתוב בתורה. מגיע השקיעה, יש לך רבע שעה, ספק יום, ספק לילה, נכון? זה נקרא בין השמשות. בספק דרבנן נקולה, כמה שזה דרבנן, אפשר לאכול מיד בשקיעת החמה. הוא מדבר, הדבר, ההלכה הזו ברורה, וזה ברור אצלי, וככה, ויש לנו אנשים חסידים שוטים, שולחים אחריו, ועושים כמו, מוצא שעבה, מוצא כל הצומות, אוכלים מיד בשקיעת החמה. קודם כל, איפה הביטחון שלך? נגד כל האחרונים, כל הפוסקים, נגד כל מה שמסורת בידינו, איפה הביטחון הזה מגיע? איפה חילחו אותו לביטחון כזה? זה מדהים הדרך הזו. דבר שני, זה לא נכון. ספק דרבנן לכולה, בואו נקל עכשיו לקחת מוקצה מבין השמשות. כל שבת יגיע השקיעת החמה ברבע לחמש, לבוא ניקח עד, ניקח כסף, נדליק מעברר, כל דבר דרבנן. נגיד ספק דרבנן נקולה, יבוא מישהו ידליק את המזגן, ידליק את המעברר, מה זה במזגן? יש שם מנורת לד, זה לא דאורייתא. בוא נגיד מותר, בין השמשות, ספק דרבנן נקולה,
ככה אנחנו אומרים. כתוב בהלכה רק אם נחפז הדבר שאומר לגוי, יש בזה פרטים בהלכה, לא כל דבר. מסביר המשנה ברורה, למה לא כך? חורה, מה הסברה בזה? ספק דרבנן נקולה. אומר המשנה ברורה, דבר שהוא ספק קבוע, לא אמרים לה ספק דרבנן נקולה. שקורא לך מקרה כזה, נפל עוף בתוך החלב. יש אישים, יש אישים, ספק דרבנן נקולה ואתה מקל. שנקרא איזה מקרה כזה. אבל דבר שהוא בא בקביעות, כל שבוע מגיע השבת, מגיע בין השמשות, אז אסור גם דברים דרבנן. אסור גם כן לקחת עת, אסור לקחת כסף, אסור להדליק מעברר. כל דבר דרבנן אנחנו אוסרים. זה בדין של שבת לגמרי. אותו דבר גם לגבי התעניות. מה אתה פוסק? אפשר לאכול כבר בשקיעת החמה. כל גדולי הדורות, הבעיה שהוא תולה את זה בגאון חכם מאיר ועקנין, שהיה גאון עצום. וזה שקר, הוא רוצה לשקר, יחיק עדותו. איפה שם לך לשאול אותו? הוא בקבר כבר 40 שנה. מה אנחנו נשאל אותו? אבל לא היה אדם גדול בתורה. לא קטיל קנה. זה לא ייתכן בעולם דבר כזה שיגיד. מה אתה ממציא שקרים ככה תולה? תלמיד תועי ברבות תולה. זה לא נכון הדבר הזה. לא ייתכן שיגיד דבר כזה. כמו שהסברתי, דבר שבקביעות לא אמרו לה ספק דרבנן נקולה. מגיע בקביעות, אבאב, עשרה בטבת, זה מגיע בקביעות, לא אמרו לה ספק דרבנן נקולה. רק אם יראה מקרה כזה, דרבנן נקולה. זה פשוט הדבר הזה. לא רק זה, גם לגבי נחנוכה, להדליק בשקיעה. למה אתה חולק על מרן? מרן בשולחן ערוך, כותב סוף שקיעתה. ומרן שינה מהרמב״ם, ומרן פסק כמו רבנו תם בספר הישר, כמו מנהיג, כמו גאות מודריכי, כמו הראש, כמו התוספות. זה לא מרן יוציא את זה סתם מהראש שלו, זה פוסקים, גם אחרונים, אשכנזים וספרדים. יש להקת אחרונים, כולם כותבים שמדליקים לחנוכה בצאת הכוכבים. מהם המגן אברהם, הבית חדש, מרן החביב, הכנסת הגדולה, אליה רבה, מאמר מודחי, אבי מודחי קרמי, החיי האדם, דרך החיים של הגאון מליסה, מעריף הרצ'י, אשל אברהם, תוספת שבת, בן איש חי, כף החיים, החזון איש, היה מדליק 20 דקות בבני ברק, אחרי השקיעה. 20 דקות אחרי השקיעה, מדליק. ביום חול, לא מדבר על מוצא שבת. מה אתה רואה מכאן? שכל גדולי האחרונים, כולם אמרו מדליקים לחנוכה בצאת הכוכבים. אתה גדול יותר מכל הגדולים האלו. אתם הראשונים, מהתוספות, מהראש, הוא גדל, הוא למד במקום חשוב, הוא למד. ככה, זה הדרך, ככה מחנכים את הדור, לא טובה אליו ותשמע לו. הרב כתב עליו בספר, להתרחק מוראותיו. הוא בא אליי ובכה לפניי, למה הרב כתב? והאמת, את חטאי אני מזכיר היום, כתוב, אסור לערער אחרי רבו. 40 שנה אדם תופס אחר כך את רבו. אני אז רחמתי עליו, ובאתי למרן, למה כך כתבת עליו? מסכן, תראה איך הוא שבות, תראה איך הוא זה. וגם הרב ריחם עליו, לא משנה. אחר כך התברר שהרב צודק. אוי, כמה הרב צודק. הוא ממשיך בדרך שלו. פוסק עוד הלכות, לא רק הלכה הזו. עוד הלכות פוסק, עוקר לנו דברי השולחן ערוך, לגבי ספירת העומר, לגבי ליל הסדר, לגבי הרבה דברים, איך שהוא פוסק דברים כאלו. כל הדרך שלו, דרך עקומה, שכל עקום יש לו אדם הזה. לכן גם בדבר הזה, לא לשמוע עליו. אנחנו מדליקים עוד חנוכה, רק בצאת הכוכבים. לא מקדימים ולא מאחרים. היום בערך יוצא בחמש. חמש, חמש וחמישה, מעלה מטה, זה הזמן של הדלקת הנרות. נחזור לברייתא. מי שתשקע החמה, עד שיחלה רגע מן השוק. מי לאו דייקבת זקוק לה? האם בגלל שצריך להדליק חצי שעה נכבה, צריך לחזור להדליק, איך אתה אומר קפת אין זקוק לה? תרץ את הגמרא שתי תירוצים. לא, די לא הדליק, מדליק. אין נמה לשיעורה. זאת אומרת, תרוץ הראשון, יש לך זמן להדליק. מי שתשקע החמה, עד שתחלה רגע מן השוק, עד חמש וחצי. יש לך חצי שעה, כמו שכותב הריף שזה חצי שעה, תכון להדליק בשעה הזו. הגעת בחמש ורבע, חמש ועשרים, חמש עשרים וחמש, הגעת לבית, תדליק עם ברכה. אחרי זה גמרנו, אתה לא יכול להדליק. זה הברייתא אומרת. זה לא חוזר הקפת הזקוק לה. לעולם, אם הדלקתי בזמן, זאת אומרת, הדלקתי באופן שראוי לדלק חצי שעה, שמן היה כדין, היה חלון סגור, הכל היה ראוי לדלק חצי שעה. אחר כך בא עם קרב ונכבה החנוכיה, לא צריך לחזור להדליק. קפת, אין זקוק לה. מה שכתוב זמן הזה של חצי שעה, שיכול להדליק בתוך הזמן הזה. הדלקתי בחמש, הנה מה טוב. לא, יש לך חצי שעה להדליק לחנוכה. זה הפירוש. די לא הדליק, מדליק. הנה מה לשיעורה. אתה יכול להדליק גם אחר כך. גם בשעה שש, בשעה שבע. אבל אתה מדליק, תמיד תשים שיעור של חצי שעה. ברגע שהחכמים קבעו, שתכלי רגע תמודה מן השוק, אמרו שיעור ההדלקה זה חצי שעה, אז גם אחר כך שכבר אין רגע תמודה,
שעה 7, שעה 8, אין כבר גדול מודה, כמות השיעור, שיעור שלו, שיהיה חצי שעה. וזה הפירוש, מי שישקע חמה, עד שתרגע בין השוק, חצי שעה. זה שני תירוצי הגמרא. תוספות כותבים. אבל, זה לא להדליק מדליק, אבל, ניקנו להבא, די, לא יכול להדליק. עד 5:30. ככה לפי התירוץ הזה. ממשיך ואומר, ולירי נראה, שעתה אין לנו לחוש, שערי מדליקים בפנים. מדליקים בתוך הבית בפנים, ממילא אפשר להדליק אפילו בשעה 6. מה שכתוב, דיר לא הדליק מדליק עד בתוך חצי שעה הזו. אם לא הדליק בזה, מדליק כל החצי שעה הזו, ולא יותר, זה מדובר בזמנם, שהם מדליקים בחוץ. אתה, עכשיו בזמן הזה שמדליקים בתוך הבית, מתי היו תוספות? לפני 850 שנה, בערך, היה סכנה, כמו זמן לגמרא שרצו להרוג אותה, מי שמדליק אש, לא, לא היה סכנה. אתה רואה שכבר בזמן התוספות אמרו שאפשר להדליק גם אחרי זה. ריבי מפורט הוא מסתפק, אולי ספק ברכות, אולי לא, לא יודע מה התכוון הרי, האם מתכוון להדליק עם ברכה, בלי ברכה, זה הרי, אבל ריבי מפורט כותב מפורש, שעתה אין נחוש ומדליקים עם ברכה, מדליקים. הנה רואים, דבר ראשון, תוספות, שבת כ"א עמוד ב', דיבור המתחיל, דיר לא הדליק מדליק, כל אחד יסתכל יראה, מבואר שם שעכשיו שמדליקים בתוך הבית, אנחנו מדליקים אפילו אחרי הזמן. אז אמרתי, רי בן פורט יסתפק, ורי חותך. הרשב"א, שם, שבת כ"א עמוד ב', גם כותב כך, שהיום בימינו מדליקים גם אחרי הזמן. וגם ברידב"א כותב כך, גם אור זרוע, גם ספר היתום, גם רבן ירוחם, גם רבן יונה, כולם כותבים שמדליקים עכשיו, אין לנו לחוש, גם אחרי הזמן. כך כותב גם בספר, אוהל מועד, זה אחד מהראשונים, שיבולי הלקט, גם כותב ככה. הבית יוסף מביא את זה בשם מרי אבואב, שעכשיו אנחנו לא צריכים להקפיד, מדליקים בתוך הבית. גם הפרי חדש כותב, שעכשיו שמדליקים בבית, אפשר להדליק גם אחרי זה. כך פוסק מרן אחידה, כך משמע בבן איש חי. איש חי אומר שמגיע מאוחר, צריך להעיר את אשתו, בסדר. אבל אפשר להדליק, אומר עד עמוד השחר, כך כותב בן איש חי. מה משמע? שאפשר, אפילו עמוד השחר, אפשר להדליק, עמוד השחר גמרנו, אבל עד עמוד השחר, אפשר להדליק, נחנוכה. תגיד, והגעת מאוחר, אחרי חצי שעה? לא. זה ההלכה באמת. הלכה שאפשר לכתחילה להתעכב ולהדליק את החנוכה בשעה 7, שעה 8, מתישהו. מרן, שהיה רב ראשי, הוא הגיש בתפקיד שלו ללכת למקומות ולזכות הרבים. והוא היה הולך, הרבה מקומות, כשהיה רב ראשי לתל אביב, אני זוכר, וגם אחר כך רב ראשי לישראל, היה הולך לתת שיעורים, דרשות, בפרט בחנוכה. היו עושים הרבה משימות חנוכה. ורב היה הולך, ולא מגיע בהדלקה לבית. היה בקש מהרבנית, תדליק אולי את בשבילי, אני נמצא עכשיו בתל אביב, נמצא בכל מקומות, לא יכול להדליק. אני מבקש ממנה, אבל היה לה מסבס, חלבים יש להם מסבס, החלבים. מה, אני אלמנה חס שלום? היא לא רצה להדליק. אני אחכה לך עד שתבוא. הוא היה מגיע ב-10, 11 בלילה, מגיע לבית, הוא היה מדליק לחנוכה ב-11 בלילה עם ברכה. כמו שמרן פוסק. מרן פוסק, חתחילה מדליקים בחצי שעה ראשונה. אם לא הדליק, מדליק והולך כל הלילה. אומר המגן אברהם, שם אחרונים כותבים, מדליק והולך, כוונה היא ברכה. זה הכוונה. אם שם הדלקה, מה זה ניר נשמה, מה הטעם בזה? אלא מדליק והולך, כוונה היא ברכה, כוונה. מה תגיד? ספק ברכות להקל? היה חכם אחד, היה כל שנה מדבר על זה, כאן, בברוך חוף, והיה מדבר שמי שאיחר אחרי חצי שעה, 5:30, לא יכול להדליק נר חנוכה יותר, גמרנו, רוצה להדליק נר ברכה, אבל הפסיד את המצווה, לא יכול לברך. הוא טען, דעת הרמב״ם, הרמב״ם סובר, אפשר להדליק רק בחצי שעה הזו. מכאן ולהבא, גמרנו לא יכול להדליק. האם מרן לא פסק כמו הרמב״ם? קודם כל מי אמר שמרן דיבר מדליק עם ברכה? זה לא נכון מה שהוא טען, כן? זה אחד הטענות. דבר שני, אומר, מה עם סבל? קיימילן, ספק ברכות להקל, אפילו נגד מרן. אז תגיד שמרן פוסק שמדליקים כל הלילה, עם ברכה. ספק ברכות להקל. הוא ידע את התוספות, ידע את רבן ירוחם, את רבן יונה, את העיתור, כל מה שהזכרתי עכשיו, הוא מסתמה ידע. אפילו אחי הוא חשש לסבל. קודם כל, המנהג להדליק נר חנוכה אפילו בלילה מאוחר. מנהג של האדמו"רים. כל האדמו"רים עושים בהדלקות, הדלקות, תראו אותם, לא יודעים כולם, אבל רובם מדליקים כל אחד בשעה אחרת, 7, 8, 9, כל אחד מדליק בשעה אחרת. מנהג, רבי יוסף ידיד הלוי, יש לו ספר ברכת יוסף על חנוכה, ספר נפלא. חבל שזה לא נפוץ הרבה,
יבוא איזה מישהו ככה, כך יוזמה, ויזכה את הרבים, יפיס את הספר הזה מחדש, שיבורך לפי עליון. אם מרן היה חי, היה מברך אותו, מרן. שזה דבר גדול, ספר יפה מאוד על, על חנוכה. כלומר, זה ברכת יוסף. יש לו על גיטין, וחי יוסף, יש לו הלכות ברכות, ברכת יוסף, יש לו שוט, עם יוסף בטרה, היה גאון עולם. נספרתי לכם פעם, מה שמרן אמר לי, הם שניהם היו בדור אחד עם הקף החיים. הוא בקף החיים. הרב יכול להגיד את זה, לא אנחנו. ואומר לי הרב, אני הכרתי את שניהם, את קף החיים, הרב היה נער צעיר, ואת אבי יוסף ידיד הלוי. ואין לי ספק, אבי יוסף ידיד הלוי יותר גאון מהקף החיים. העומק העיון שלו, הגאונות שלו, זה היה משהו מיוחד. אומר, ותראה, מי מכיר היום, ממשיך מרן ואומר לי, מי מכיר היום ימי יוסף בתרה? מישהו מכיר? עכשיו הזכרתי לכם, אולי עכשיו שמעתם פעם ראשונה אולי. בקת יוסף, אחי יוסף, על גיטין. אולי הדענים מכירים, אחי יוסף על גיטין. מי מכיר את זה? בקף החיים? אין בית שאין בו את הספר הזה, קף החיים. למרות שהוא היה יותר גדול ממנו, הרב ידיד הלוי. הוא היה מקנטר אותו כל פעם. הרב ידיד הלוי היה יורד על קף החיים. זה התורה שלנו? ככה? זה אמר, זה אמר. צריך לפלפל, להקשות ולתרץ. הוא הלך לראשון לציון, הרב ניסים אלישר. אולי ראשון לציון בפועל, הוא היה ממלא מקום ראשון לציון. כשאבא שלו, הישא ברכה, נפטר, אז היה ריב מי יהיה ראשון לציון. אז מינו את הרב יעקב מאיר, שיהיה ראשון לציון. קמו פה החרדים בירושלים, התנגדו. לא מספיק חרדי, לפי טעמם היה, ואז הוא התפטר. התפטר והלך להיות רב של סלוניקי בטורקיה. היה שם כמה שנים, אחר כך חזר בחזרה דפעם ונהיה ראשון לציון. בתקופה הזו, היו כמה ראשונים לציון, כמה חודשים נפטרו, הכי הרבה שנה וחצי, ונפטרו, פחדו, היה הקפדה, רואים השמיים, עשה שמיימי, עוד ראשון לציון, עוד אחד, עוד אחד, לא יודע, אמרו ששבעה כאלו היו כנראה, לא יודע בדיוק, אבל כמה אחדים שהיו שנפטרו, שהיו ככה בכזה, פנו לבן של הרב אלישר, הרב ניסים, תחת אבותיך יהיה בעליך, אמרו שנעמוד, מה אתם רוצים, הוא לא הסכים, הוא אמר, אני אהיה ממלא מקום, הוא היה חתם, ממלא מקום הראשון לציון, הלך הקף החיים, לרבי ניסים אלישר, ובחר לפניו. תראה מה עושה לרבי יהודה לוי, כל פעם יורד עליי, תקשה כמו רבי קיבגר, תתרץ כמו רבי קיבגר, תפלפל, זה התורה שלנו. מה יורד עליי ככה? אומר, תשמע, יש מסורת, כל ליל שענה רבה, באים כל החכמים לסוכה של הראשון לציון, ולומדים שם את התיקון, ודברי תורה מדברים. תבוא, וגם הוא יבוא, ואני אעשה ביניכם שולם. בסדר? הגיע הקף החיים, הגיע הרב דלוי, בא ממלא מקום הראשון לציון הרב ניסים אלישר, הפגיש ביניהם, אמר, למה אתה יורד עליו? וצריך, בסדר, אז ככה, מה אתה רוצה? הוא כותב פרי מגדים, איך? הוא צריך לעבור הכל הפרי מגדים, הקף החיים, לעבור על הכל כדי לכתוב מה שהוא כותב. כותב חוות דעת, גול מליסה, מי שפעם קרא חוות דעת, איזה עומק יש שם, כן כתב חוות דעת, כן כתב דרך החיים, הוא לא סתם כותב כן כתב, הוא היה צריך לעבור על הכל, אליה רבה, מאמר מרדכי, לעבור על הכל ולכתוב, מה זה מאמר מרדכי? זה הכל זה עיון, מאמר מרדכי. הוא עבר על הכל וכתב את זה בקיצור. ככה פייס ביניהם, ועשו ביניהם שולם, הבטיח יותר לא ירד עליו יותר. אבל מה? אמר לי הרב, שלפי דעתו, היה יותר גדול הרב ידיד הלוי מהקף החיים. אתה יודע למה הקף החיים התפרסם יותר מהרבי יוסף ידיד הלוי? ממשיך הרב אומר לי, קף החיים היה מיוחד בענבה. אומר, אני ילד בגיל 10, בגיל 12, הייתי פגש את הקף החיים, שואל אותו שאלה, היה נעצר, עומד, ועונה לי בריחות. טוב, אז לא היה הרבה ילדים כמו היום, מפורט יוסף. כמה היה בארץ? היה קצת ילדים, לכן היה לו זמן לענות לילדים. והיה עונה לנו באיזה ענבה, איך התנהג בענבה עם כל האנשים. בזכות הענבה שלו, זה מה שזכה מרן לבית יוסף, וזה מה שמרן זכה גם כן, זכות הענבה שלו, הספר שלו, קף החיים, נפוץ ביותר. ולספר השני של רבי יוסף דלוי, לא נפוץ רבי. זה הרב אמר לי, לא שהוא לא היה לו ענבה. נהוג מסירותך ברמה. רבי יהודה לוי היה חלבי ותקיף. הוא היה רב של הבוכרים, אבל לא היה בוכרי. הוא היה חלבי, הוא היה תקיף מאוד, כדרכם של רבני החלבים. אז הוא לא נהג מציבור בענבה כמו שנהג הקף החיים, זה הכוונה. ולכן הוא לא זכה. ומי שיזכה להדפיס את הספר שלו, יברך לפי עליון. ספר הזה על חנוכה, נפלא. תוך הדברים הוא כותב, ככה בהבלעה הוא כותב את זה, שמנהג ירושלים, שמדליקים נרות חנוכה, אפילו אחרי הזמן, שבע מדליקים אחרי הזמן. וכל מנהג, לא אמרים לספק ברכות להקל. קודם כל יש לך עדות של הפוסקים הראשונים. התחלתי עם יריב מפורט, בתספות, המשכתי את הריטב"א, כל הראשונים, הרשב"א, כל הראשונים.
הרשב"א כותב שתירוצי הגמרא לא חולקים ביניהם בכלל. אין אף כמילה בכלל בתירוצי הגמרא, זה רב חב תמיד, אז רק תירוץ בעלמא. כך כותב הרשב"א. זאת אומרת, לפי שני התירוצים, לפי הרשב"א, מדליקים אפילו בשעה שבע. כך רוצה לפי הרשב"א. בכל אופן, בכל מנהג, לא אמרינה, ספק ברכות להקל. יותר מזה, כולם מכירים את הרדב"ז בתשובה, בסימן רש עין תת. סתם מה מכירים את זה, כל שיש מחלוקת במצווה, ואגב הברכה נגררת, לא אמרינה סבל. כאן המחלוקת בין הרמב״ם לרוב הראשונים. האם שהגמרא אומרת שני תירוצים, את צריכים להקפיד מחמת ספק רק בחצי שעה הראשונה ולא אחרי זה, לדעת הרמב״ם, או כמו רוב הראשונים. מחלוקת היא במצווה, לא על הברכה. יש מצוות נר חנוכה אחרי חצי שעה או לא? דעת הרמב״ם, לא. דעת רוב הראשונים, כן. מרן פסק כמו רוב הראשונים. הרדב"ז כותב, כאשר נחלקו במצווה, ואגב הברכה באה, לא אמרינן סבל, כי מכשירים את המצווה, תוצאה מכך הברכה באה. אתה מכשיר את המצווה, הברכה אין בזה סבל. זה הרדב"ז בסימן רש עין תת. נכון שמרן השולחן ערוך וגם הרמ"א לא מסכימים להרדב"ז. אנחנו בהזדמנות אחרת הערכנו בזה, הבאנו לזה הרבה ראיות שמרן לא פוסק כמו הרדב"ז. אבל כותב מרן החידה בספרו לדוד אמת, כותב שם שאם מרן פסק להכשיר את המצווה, כאן סומכים על הרדב"ז. בדרך כלל מרן לא פוסק כמו הרדב"ז, אבל כשמרן פוסק להכשיר את המצווה כמו במקרה שלנו, מרן פסק מכאן ולהבא מדליקים נר חנוכה. פירשנו כפשוטו, כוונה שמדליק ברכה. מרן פסק להכשיר את המצווה, שלא כדעת הרמב״ם, רק חצי שעה ראשונה ואחרי זה אי אפשר לברך. לא, מרן לא פסק ככה. מרן פסק להכשיר את המצווה, הוויכוח הוא למצווה, סומכים פה על הרדב"ז. כאשר מרן פוסק להכשיר את המצווה, סומכים על הרדב"ז. כך כותב רבי מארי נבון בספרו גט פשוט, גם כותב ככה. כך כותב רבי אליהו מני בזכרונות אליהו, גם כן בשמחת כהן, גם כותב ככה, זכרי כהונה, גם כותב ככה. יש כמה פוסקים שהרם מביא בבי עומר שפוסקים, כל שמרן השולחן ערוך פסק להכשיר את המצווה, סומכים על הרדב"ז. נו, זה אצלנו. אז קודם כל יש לנו מנהג, דבר שלנו זה רוב הראשונים, דבר שלישי זה מרן השולחן ערוך, והרדב"ז, כנראה של הרדב"ז. אני חושב אותו חכם, עליו השלום, שהיה כל שנה חוזר על זה, רק בחצי שעה הראשונה, ולא אחרי זה, ואחרי זה אסור לברך. אם היה שומע את השיעור עכשיו, היה אולי למעלה בשמיים הוא שומע. אם היה שומע את השיעור עכשיו, היה חוזר בו. לא היה מורה לך כזו. חוץ מזה מה, הוא לא ראה את אבא שלו? מרן. מרן היה מדליק נר חנוכה, ב-11 בלילה, 12 בלילה היה מדליק נר חנוכה. מה אתה רואה מכאן? שגם היה מנהג, הרב עשה כמו המנהג. אז מה, הרב עשה בכלל מתנה חס ושלום? כשאתה רואה גדול הדור שעושה משהו, די, תבטל דעתך, מי אנחנו כלפי גדולי הדורות? היום דיברתי מזה, אתמול בלילה, דיברתי מזה תמיד חכם אחד, לגבי, תראו איך היחס צריך להיות לאדם שהוא ענק בתורה כמו מרן. הרב דיבר לפני פטירתו, כמה חודשים סמוך לפטירתו, בבנייני האומה. היה שם ועתה כתבו לכם. והוא דיבר שם מהזמן קריאת שמע, שתלמידי חכמים שיושבים עד שעה שלוש בלילה ולומדים, וקיימים קצת מאוחר, לא הרבה, קצת מאוחר, וזמן קריאת שמע שלהם מגיע לזמן הגאון מווילנה, לא זמן של המגן אברהם, בסדר גמור, יש להם מה לסמוך, הם לא עושים טעות. בעלי בתים, מי שלא יושב בשעה מאוחר בלילה ללמוד, הוא דווקא בעלי בתים. יש גם מבריחים שלא יודעים עד שעה שלוש בלילה, כן? ישנים מוקדם. אלו, הנה חנם, יש לקום מוקדם, ישמרו זמן של המגן אברהם, ספק דאורייתא לא חומרא, אולי כמו המגן אברהם, אולי כמו הגר"א, יחביאו, הנה חנם. אדם שיושב ועוסק בתורה, והרב הביא תשובות הרמב״ם, הביא סידור רב סעדיה הגאון, הביא שיטי גיבורים של אריאז, הביא כמה פוסקים. שפסוק כמו הגאון הווילנה, כך פוסק הגאון רבי זלמן, כך כותב הלבוש, כך כותב לחם חמודות, כך כותב הגאון החזון איש, כולם כותבים כמו זמן הגאון הווילנה. אז לא כדאים המה לסמוך על הפוסקים האלו? אחד עלה איזה מקום שעולים שואלים שאלות מיד, ואמר שאני אמרתי באחד השיעורים שתלמידי חכמים יכולים לאחר זמן קריאת שמע עד כמו הגאון הווילנה, לא כל אחד. מקום צורך, תלמידי חכמים, כמו שאמרתי, הדגשתי, תלמידי חכמים, כמו שמרן אמר אז בענייני אומה, אמרתי את זה, הבאתי רב סעדיה גאון, הבאתי את הראשונים, שואלים, אפשר לסמוך עליו או לא? עלינו. עליהם לא, אפשר לסמוך. חצוף,
מי אתה שאתה תגיד לא לסמוך על, על מרן, זכר צדיק לברכה, לא לסמוך על רב סעדיה גאון, על הגאון החזון איש, על הגאון הבינה? תמיד חכם שלומד. נכון שהמגן אברהם מסתמך על התוספות, בסדר גמור, לספק דורת אלו חומרה, זה בשאר העם. אדם שלומד תורה עד שעה מאוחרת, או איזה אונס שקרה לו, אפילו אדם רגיל, קרא לו, אפשר לסמוך על הגאון הבינה, יש לך רב סעדיה גאון, לא, לא לסמוך. אדם צריך לדעת איך יתייחס לגדולי הדור. אדם מעריך גדולי הדור, אדם מי זה גדולי הדור, לא ידבר ככה. ברגע שמרן אומר לסמוך על זה, יגיד לא לסמוך, מי אתה שיגיד לא לסמוך? חצוף? זה יהורה, זה סוג של יהורה. אז מה אם אדם בקי יודע טוב בשלב בורה, סיף קטן, סיף קטן, אז מה אם הוא בקי? צריך להתבטלות גדולי הדור, התבטלות לחכמי ישראל צריך שיהיה. חבל, אני יודע מה קרה בדור הזה, לא יודע מה קרה בדור הזה. כל אחד, לא לסמוך, מה זה לא לסמוך? מי אתה לא לסמוך? הלכה למעשה, תמיד חכם, שיקם מאוחר, אני מעיד. מרן וחכם בציון, היו מפעלים בחוב עקנה בשנת תשי"ט, תשי"כ, אני זוכר, ראיתי אז בעולם, כן? אני זוכר, היו מפעלים למטה במקלט, ועושים זמן, מה קרה לרם כל היום? טוב, היו עושים זמן של קריאת שמה, כמו הגאון מווילנה, גם חכם בציון וגם הרב, זה היה מניין שמאחרים, כשהייתי מאחר לתלמוד תורה, וזה קורה, נכון? כשהייתי מאחר לתלמוד תורה, אז הייתי מפלל למטה, יחד איתם במקלט. מתי היה המשעה שלהם? בזמן שקריאת שמע של גאון הבינה. אני זוכר שהרב היום מסתכל בלוע הזה, מתי הגרע, מתי הזמן הגרע, מתי הזמן הגרע. הוא וחכם בציון, שתי גדולי הדור, סמכו על הגאון הבינה, לפי רב סעדיה גאון. אז מי אתה תגיד לא לסמוך עליהם? מי אתה? צריך התבטלות כלפי הדור. אדם שיודע מי זה גדולי הדור, צריך שיתבטל אליהם. אז גם בנושא הזה, מרן נהג להדליק חנוכה לפעמים, לא תמיד, לא כל השנים. היה כמה שנים, היה מנחנו כמה דיק בשעה 11 בלילה, ככה הדין, דווקא מינה, אברכים שיושבים ועוסקים בכולל, למה יפסיקו את הלימוד שלהם בשעה 5 ויחו לבית, או 4:30, 4:15, שהפקקים בדרך, צריכים להגיע לבית ב-5, אז יוצאים ב-4:15, 4:20, ימנו, זה ביטול תורה, שיפתח הכולל שלנו חזור לבדיה לפני 45 שנה, 47 שנים, מרן אמר לנו, בשום פנים ואופן, מה זה חנוכה? הוא היה מגיע כמה פעמים לתת שיעור בחזון עובדיה, דווקא בזמן הזה, 5:15, 5:30, שתפוס את האברכים, שלא ילכו. לומדים עד שעה, עד רגיל לומדים. למדו עד זה שעה, 6:15, ואחרים לומדים, 3 עד 6:15 לומדים, אחר כך ילכו לבית, הגיעו ברבע, 7, הדליקו בשבע. אחי, שיהיה בריא, אמר, אבא, למה אתה אמרת שיבואו, ידליקו בשעה 7? תראה, האברכים שלי הולכים לבית להדליק ולומדים. יושבים לומדים, הם לומדים באמת, יושבים לומדים? וכן, יושבים לומדים. יושבים לומדים, הוא כתב בחזון עובדיה, המנהג שנהגו האברכים לנסוע באמצע הסדר וללכת לבית, יש להם מה לסמוך. למטה הוא כותב? בגלל שיושבים לומדים. רבותיי, זה עבודה בעיניים, זה המציאות. אנחנו מכירים את המציאות, תוך עמי אנוכי יושבת. זה המציאות שאברכים באים לבית בשעה 5, ומדליקים בחנוכה ויושבים לומדים, יש להם חברות ויושבים לומדים. איפה יש דבר כזה? היה פעם כמה שנים אצלי בכולל, שאברכים התחננו אליי. יש לנו ילדים קטנים, רוצים ספגנויות, רוצים סביבון, מתחננים אליי. באתי עם הרב, משכתבו לך חתימה, באים לבית, מדליקים בחנוכה, יושבים שם איזה כמה דקות עם הילדים והולכים מהבית, לא נשארים בבית. כשנשארים בבית, אז יש שם בקשת תחליף, תעשה כלים, בוא נלך לטייל פה, לטייל שם, ביטול תורה. שיברח מהבית. אם מי שחותם לך, אני מסכים. מי לא יחתום דבר כזה? כולם חתמו לי על אברכים, והייתי שולח אותם. זה היה כמה תקופה מסוימת, לא כל השנים. אבל רוב השנים היו יושבים בכולל עד שעה 6:15, עד סוף הסדר. מי שלומדים עד 7, אז עד 7. לפי מה שהסברתי, אין בזה שום בעיה. למה לבטל תורה דרבים, כל הכוללים, כל הישיבות, להפסיק את הכל, על מה? להדליק ב-5? הרי זה לא מעכב. אבל ישיב, מעניין משהו, ספרות שהוא כותב. הוא כותב שהיום בימינו בארץ ישראל, זה אין שום סכנה. לכן היום צריכים להדליק לחנוכה בחוץ. בחוץ לארץ, מפחדים שם יחזור דבר לכלכולו. שם עד הפעם יחזור, שם אנטישמים, מיריות, יחזור דבר לכלכולו, לכן אמרו מדליקים בתוך הבית. ארץ ישראל, לא מדליקים בתוך הבית, לא יוצאים בתוך חובה, רק בחוץ. אם זה בחוץ, רק בחצי שעה ראשונה. זה סבר רב אלישיב. בסדר, זה סבר רב אלישיב, עם כל הכבוד. מרן לא סבר כך. כל החולים שהזכרתי, כל הראשונים שהזכרתי, לא סוברים כמותו. מה אתה רוצה לחלק בין ארץ ישראל, חוץ לארץ? יש לי סברה ככה וסברה לי כאן. לכן ההלכה למעשה, מדליקים לחנוכה, גם אחרי הזמן הזה, לא צריכים לבטל תורה דרבים. בפרט בעולם הישיבות, שמדליקים בתוך בית המדרש. אני זוכר, כשהיינו בצעירים, למדנו בישיבת חברון, ואז שעה 5, כמדומני כך, או 5, 4:45, היה מישהו ניגש לתיבה, נותן מכה חזקה,
היה שם 400 בחורים, היה כל רע של לימוד חזק מאוד. היית חדורת השעה שם, זה היה מדהים. היה צריך מישהו גיבור, ככה שמן, שייתן כמה דפיקות על הטבעה כדי להפסיק. היה כולם שומעים את הדפיקות, מפסיקים, הולכים לחדר להליק. כמה היו חוזרים? שאישו דרביעה לא שמענו, זה מה שהיה. הרבה מהם לא היו חוזרים. איזה ביטול תורה, בשימה. זה מדיקים משים פרסומי ניסה, אצלי בישיבה הנהגנו שנים אגבי שנים, ממשיכים סדר בית רגיל, שעה שבע, סוף הסדר, דופקים, לא צריך חזק, כן? דופקים, ואז עושים מכירת הנרות, לא בכסף, איפה שלא בחורים כסף, עושים מכירת הנרות בדפי גמרא, ואחר כך תפסתי שקונים בחורים, אחר כך בהם עושים אתרה, אמרתי, זה הקנייה הזו, הדעת שלא יהיה אתרה, אדם שקונה, קונה, ואז מדליקים את הנרות בשעה שבע, ורוצים, בשביל מה כל הביטול תורה הזה דליק בשעה חמש, בשביל מה? זה בשביל דין בית כנסת, פרסומי ניסה, תדליק אחר כך. אפילו בית פרטי אמרנו שאי אפשר, כל שכן בית כנסת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. נעל מה דיבר הגירות דבר המליך מלכות דבר עצמם מולגני וקרב משיחי וחי יכולנו ביום יכולנו וחי לכל בית ישראל בעגלה וזמן קריב ואימרו אמן יש אמר רבה מברך לאדם ולאדם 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 יתברך ויש לבא מתבא מתרבא מתנצר מתנדר מתחלה מתעלל שמי דקוצה בריחו לעיל המקוד ברכת השיר התש ועדה ונחמת אדם מרם בעלמה ואימרו אמן על ישראל ועל רבן אבן תמידון על כל תמידי תמידות עסקים ועוד הקדישתה דיבי הדרה דמידים וכונתה ואתר אילן על כל מלון חינה וחסדה ברחמים עם קודם הרי שמיה והרעה ואמרו אמן יש למה רבה מן שמיה חיים וסברה ושעה בנחמה ושזה ברפה גולה וסחבי חפרה ורבע מהצל אלינו לכל עמו ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו וברחמה ועשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן תקריא הכל חדש. עכשיו אין מעלית שקריא את זה. מי שברך אבותינו הקדושים, אברהם יצחק ויעקב משה אהרן דוד ושלמה, הוא יברך וישמור ויקדש את כל הקהל הקדוש הזה. אלו שנמצאים כאן, אלו שומעים את השיעור דרך תחנות הלוויין, דרך רדיו קול חי, דרך רדיו מורשת, דרך המלך, בית יצחק, מכת העלמא יברך אתכם ויזכה אתכם, ישמע וקוצר אתכם, שכולם יהיה בריאות איתנה, נורא מהלך אתם בשנים, אמן כן יהי רצון. מתי יכול לומר ברכו ברוך שמו? בין השתבח ליוצר. גמר השתבח, אבל לא התחילו יוצר, שם מותר להפסיק לומר ברכו ברוך שמו. או, הגיעו הקהל לקדושה, אומרים לקדושך וערסך, יכול לעמוד להגיד הכל. לקדושך וערסך, הכל יכול לומר. למה? בין השתבח ליוצר, אין חומרה של אסור להפסיק בדיבור, דיבור של מצווה. הוא אומר דבר שבשבה, לא עמד דברים יותנים. יכול לומר, הקושך והרצח, הכל נאמר. אוי, אני ישמי הרבה מברך, עד אמנה בעלמה. רשאי, למה זה דבר שבשבה? כל דיבור של מצווה, מותר לומר, בין השתבח ליותר. עוד לא התחיל יותר, וגמר השתבח. השתבח, זו ברכה האחרונה, אחרי פסוקת הזמרה. והיותר, מתחיל ברוך את השם, יותר אור. אבל בינתיים, לא תחיד ביצר אור, רשאי לומר ברכו ברשימו, רשאי לומר על הקדושך ויערסך, רשאי לומר יש מערב וברך עד אמנה ועלמה. שם הכל פתוח לפניו. למה? זה דיבור של מצווה. אם אין מניין, ואומרים לנו שמש שלכם אין מניין, מותר לומר לו, מותר להפסיק בדברים. הולך לשמש, שמש אמר, גמר עד השתבח, אבל חכה מחכים, לא היה מניין, היה תשעה. והוא יצא בחוץ, לחפש לעשירי. אז מה יאמר? זה הביא בן המשמע, מה רוצה ממנו? מה? אני לא תצלח.
נרמד לו, אדוני, עשירי, עשירי, תבוא, תשלים עניין. זה מצווה? מותר. כל דיבוש של מצווה כזה מותר. כנביא אומר, אלה הדברים שבחור ברשימו וכיוצא, הם בכלל דיבוש של מצווה. ואחרי רשאי להפסיק בין השתבח. אני רוצה להגיד ברחוב ברשימו. אם מחכים שם, עוד אין מניין. והשמה שהלך להביא. אבל בינתיים, יושבים בכך בשקט. לפני השתבח, מחכה החזן, עד שיבוא העשירי. והוא כבר אמר להשתבח. הוא יכול לומר לבדות להשתבח. יכול לעיין בספר, לדעת הלכות, דברים כאלה, לא יוציאו אותם בפיו, רק בעיון, במחשבה, מותר. אבל בדיבור לא ידבר. לא צריך לדבר דברים מיותרים. בן השתבח ליוסר גם כן, דבר חמור. אסור להסיק בן השתבח ליוסר, סתם שיחה. כתוב בתלמוד ירושלמי, כל הסח בן השתבח ליוסר חוזר מעורכי המלחמה. מה זה מעורכי המלחמה? כשהיו הולכים למלחמה, יוצאים כולם אנשים לראה שמיים. כדי שלא יפגעו חס ושלום, כי כזו וכזו תוכל אחרת. כדי שלא יפגעו מהאויב, מהאויבים, אז היו לוקחים רק אנשים לראה שמיים. מי האיש שירא וירך על לבב, ילך וישוב לביתו. מי זה ירא וירך על לבב? זה שירא מעבירות בידו. יש לו עבירה, הוא פחד. אמרה איזו עבורה תתקם בו שמה, מקום סכנה, סדה מקרתה עם שעת סכנה. לכן ילך ישוב לביתו. כי מי היה הולך? הולכים רק אנשים מראי שמיים. ועל זה כתוב בירושלמי, הסח בין השתבח ביותר, כבר הוא מתפלל, אומר הכל. רק הוא סח פעם אחת דבר דבר בין השתבח ביותר, חוזר מעורכי המלחמה, יחזור הביתה. נקרא שמוע ירא ורך לבב. תאר לך מה היו האנשים שלכם לכן הצבא. מי היה זה הצבא? אנשים שמתפללים, משכמים הערבים בתקנסיות ולתמיד רשאות, וקיימים כל המצוות. רק חסר לו זה שדבר פעם אחת ונשבח ליוסר, לך הביתה, יאללה. פרש שיכול להיות שיהיה סכנה חזו שלנו. וזה אנחנו נביאים מה היו בדרות הראשונים. כמה היו טובים, כמה היו צדיקים. ויורד ילדנו בעמותינו הרבים. אם יש דבר כזה, הווה שיתפללו, ידברו בין השבח הזו, רק שיתפללו רק. איפה? איפה התפללים? טוב, בעצם, יש בהם עוד השם. כמו שאמרנו, בין נשתבח ליוסר, מותר להגיד ברכו ברשמו, מותר לומר לקדשך והארצך, מותר לומר יש עם ארבע, דאמרה בעלמא, וכזה בזה. כל ברכה, שאדם יוצא בידי חובתו ושומע אותה מאחרים כגון ברכת לשמוע קול שופר. התוקע, הוא תוקע וברך את הברכה הזאת. כולם שומעים את הברכה ויוצאים בידי חובה. בדין שומע כעונה, יש לנו כלל, שומע כעונה. איפה למדנו? הגמרא בסוכה למתחית אומרת, כתוב יאשיהו מלך יהודה היה מחפש אחרי ספר תורה. שגנזו אותו. מי גנז אותו? יאשיהו בן אמון, אביו וישמו אמון. אמון זה היה רשע, רשע מרושע, שונא תורה. היה מחפש, איפה יש ספר תורה, ישרף אותם. יש מזוזה, שורף אותה. יש תפילין, שורף אותו. והלכו, יש ספר תורה, שקראו אותו משה רבנו, כתב ידו, מונח בבית קודשי הקודשים. פחדו, פחדו, זה כניש הקשרי שבדור. אולי הרשע הזה ייקח את הספר תורה, יסחוף אותו. לכן מה עשו? קרסו בתוך הקודשי קודשים, פחשי לאט לאט, הוציאו רצפה מהארץ, חפרו חפירה בארץ, בקרקע, תקחו אותו את הספר תורה, עטפו אותו בכלי חרס, ושמו אותו שם בפנים, וקרסו זה ברצפה. הוא שלח, לחפש אותו, לא מצא אותו. לא יש איש שם הספר תורה. וככה נשאר הספר תורה הזה לפליטה. ישיהו בן אמון, ישיהו בן הוא היה צדיק גמור. חזר בתשובה שלו מה? מה חזר בתשובה? הוא היה צדיק, היה קרוב. רק הוא דן דינים, דן משפטים.
כשהוא נעשה מלך, היה צעיר, ילד, ונעשה מלך, ויש שופט משפטים. אחר כך, אחרי שגדל, אולי אני טעיתי, הייתי ילד. לא הייתי בקיא בכל חמש משפט. פסקתי אולי דין שלא כדין, החזיר בכיסו ממונו, לכל מי ששפט אותו וחייב אותו בדין. אולי אני טועה בדין. עזר נאמר שחזר בתשובה. שב לה השם בכל לבו. מלך צדיק. והוא שלח לחפש את התפת העולה. אותם נזכרו, אותם זקנים שהיו בדור, בדורו של אביו, הם נזכרו איפה הוא שמו את התפת העולה. לקחו אותו והביאו אותו בידו של, לפניו של ישעיהו. נתן אותו למזכיר שלו. המזכיר שמו שפן הסופר. נראה נזכיר את השפן הסופר. אשר קרא שפן לפני ישעיהו מלך יהודה. כתוב, כל הדברים שקרא ישעיהו. איך קרא ישעיהו? ישעיהו לא קרא. סביר שלא קרא. אלא שומע, יעקע עונה, הוא שמע, הקשיב. מספק כל מילה ומילה. לכן, דינו כקורא. וכאן למדנו, שומע כקורא. כמו שאנחנו חייבים לקרוא פרשת זכור. לחיית עמלק. זכור יש לך עמלק. זאת אומרת, תורה. שבת שלפני פורים, קוראים פרשת זכור. מספיק שהחזק קורא, וכולם שומעים. שומע כקורא. כמו שאנחנו בעצמנו קראנו את זה. הוא קורא, מכבד ועושה אותה לבדי חובה. גם אנחנו מכבדים ועושה את זה חובה. אז זהו, שומע כקורא. כמו גם כן לשמוע כל שופר. מברך החזן, אשר קדושה וזוזנו, לשמוע כל שופר. אתה קויע, מברך. כאילו בעצמנו ברכנו. אנחנו באמת צריכים לברך. המצווה היא השמיעה. שומעים את השופר. אז איך לברך? אז כשהוא מברך, כאילו אנחנו ברכנו. שומע כקורא. כשהוא אומר ברוך, כאילו אני אמרתי ברוך. אתה, השם, כאילו אמרתי אני בעצמי. שומע כעונה. כמו אין למין המילה. והוא עדין בכל הדברים כולם. עם אחד, למשל, מברך מבחינת המזון. והשני עם הארץ, לא יודע לברך. אומר לו, אני מברך, מתכוון עליי ואני רוצה אותך ידי חובה. יכול להוציא אותך ידי חובה. שומע כעונה. הוא מקשיב ושומע מההתחלה, מאזין, מקבל לצאת את החובה, הרי יוצא את החובה. למה תקראו רבותינו חזרה בכלל? למה עושים חזרה? התפללו בלחש, כולם התפללו. היו זמנם אנשים מסכנים, לא קראו ולא שאלו, לא למדו שם לקרוא, לא יודעים להתפלל. היו באים עולים עולה לחזן, מקשיבים, רב קשב, מקשיבים מילה במילה. והיה חזם, הוא עושה אותה מדי חובה. והנה תקנה תקנה, שערה כל הדורות. אפילו עכשיו שיודעים כולם מתפלל, אבל בכן שערה תקנה קבועה לדורות. פעם היה בית כנסת, ברחוב נחלאות, קורדים, בית כנסת של קורדים. אף אחד מהם לא יודע להתפלל. רק החזן היה עומד, ובלחש היה צועק, ברוך! כולם עונים, ברוך, ככה. הוא אמר, אחר כך נהיה למודים, מודים, כולם צועקים, מודים. שאלתי, למה אתה עושה את זה? אמרו, הם לא יודעים להתפלל, לא יודעים. ומסערים, יש להם צער שהם לא יודעים להתפלל, אז אמרו, מקשיבים לחזן, כשהוא אומר בכל רב, עונים אמרו. באמת, הוא לא עושה בזה ידע הובה. ממש מה שהם שומעים מלחת שמודים, זה לא מתפללים. אלא חזרה כדי להוציא אותם מדי חובה. אז אני פניתי לחמי, עליו שלום, רבי אברהם פתן. אמרתי לו, הוא היה גר בשכנות שם. אמרתי לו, לא חבל, הנה אנשים גדולים. תלמד אותם. הוא היה מנבא תינוקות. תלמד אותם. תשב אותם תינוקות. תשב איתם כל יום יום. תרגיל אותם. שיגידו בעצמם קריאת שמע, שבעצמם יתפללו. אבל נעשה כך. אחרי שנה, בלתי הכר, חזרתי להתפלל שמה, במקרה עבדתי שמה ויצאתי להתפלל, כולם מתפללים. אין, לא ברוך, לא מודים, לא זה. כולם מתפללים כרגיל, נגמר. ברוך השם. כולם יש לו דעת, מה יש? לא לומדים עברית, איך לומדים עברית? שולחים משם לאולפן, לומדים עברית. הם לא יודעים אפילו מילה אחת. לאט-לאט, פשוט לומדים. אדם הוא ברוך השם, יש לו שכל. הוא לא חמור, הוא בן אדם. הם לומדים אותו, הוא יודע. וכך היה, ברוך השם.
ברכתי את חמי, שזכיר את הזכת את הרבים, שהם יתפלם זקנים. זה שאמרנו, שומע כעונה, לכן, כשאדם מתכוון, שומע ברכה כל שופר, או ברכה שקריאת מגילה. החזן, מברך שלוש ברכות, לפני קריאת המגילה. לפני שמביאים ימי חשבי ראש, אומר, שקדושנו מצוותה וצוותנו עם מכלל מגילה. כולם שומעים, מקשיבים, ועושים את החובה של הברכות. למה שומע כעונה? ככה דין. לכן לא יענה ברכו ברוך שמו. השומע לא יענה ברכו ברוך שמו. אסור להפסיק. כשאמר חזן ברוך, כאילו אני אמרתי ברוך. אתה, השם, השם. אז אני אומר ברוך ברוך שמו, כאילו אני מברך. ברוך אתה השם, כל מלך המעלה, ברוך ברוך שמו, שהקונה בדברו. אפשר להפסיק, מותר להפסיק במשך. עכשיו אני אגיד ברוך ברוך שמו, אחרי ברכה שלי. זה משנה במטבע שאתה בחכבים. המטבע שאתה בחכבים, בלי ברוך ברוך שמו. אז יש להקשיב את הברכה, מה שקרה עד לסוף, בלי הפסק. בספר הגאון, בזמן, שעבר התניא, כותב, אם טעה ואמר ברוך ברוך שמו, לא יצא ידי חובת הברכה. וחייב לחזור לברך עוד פעם את הברכה. עד כדי כך הוא מחמיר. רק כותב ארוך השולחן, ובחן מחלה פשטן. כותב, צריך לחזור עוד פעם. כותב אולי פיינשטיין בדורנו, בשבועות שלו. כותב מי שענה, ברכו ברוך שמו באמצע הברכה, לא יצא ידי חובתו, וחזור עוד פעם וברך. אני לא מסכים איתך בהלכה. לעניין בדיעבד, אמר גמר. אבל לכתחילה אסור לעמוד. אני מסכים שאסור לענות לכתחילה. כך כותב הגאון רבי דוד פרדו, בשל השאלות של שבועות, שש שנים לדוד. יש ספר שנים לדוד, הוא כותב, אסור למי ששומע ברכה שיוצא בה לחובה, לענות ברכו ברשומו. כגון למשל, בבני הבית, בני שבת, בעל הבית מברך על הקדוש, וכולם עונים אמן. אסור להם לענות ברכו ברשומו. כשהוא אומר, שם לי מרען לחיים, ברוך אתה השם, וכן מחר בפני הגפן. לא יגידו ברוך אתה השם, הם טועמים אחר כך מהיין. אחר כך אומר, ברוך אתה השם, וקדושה מסותה וצבאנו. כל זה יאמר, בלי שיענו אחריו ברוך אתה השם. כל ברכה שאומרים אותה בשביל לצאת ידי חובה, לא יענו ברוך אתה השם. כך כתב הגאון נודע ביהודה. כמו שאמר רבי דוד פרדו ששנים לדוד, כך כתב. יש הרבה ספרים שכתבו ככה, הלכה למעשה, וכך עיקר, הלכה למעשה. אני יודע לזוז בדבריהם, דברים הגיוניים, דברים של טעם. כמו שדינו שומע כעונה, כמו שאני בעצמי דיברתי, איך אני יכול להפסיק באמצע הברכה? ברוך אתה השם, ברכו ברוך שמו, שהכל נהיה בדברו. אני יכול לומר לך כזה? לא יכול. לכן, רק אשיב. בסופו של הברכה של הברכה, אמן, זה חתימה של הדברים. זה יכול לומר, לא יאמר, לא יותר. אתה אומר את זה פסוק. וירא יעקב, מאוד ויצר לו. שלושה דברים התקין את עצמו יעקב אבינו. היה בצער גדול, וירא ויצר לו. כן עצמו שלושה דברים. לתפילה לדורון, למלחמה. תפילה לקדוש ברוך הוא. הצלני נא מיד אחים מיד עשיו. למה אומר מיד אחים מיד עשיו? אח אחד היה לו. היה לו יותר? הרבה שלא היה לו. אבל היה לו אח אחד. מיד אחים מיד עשיו. למה צריך מה? מיד אחים מיד עשיו. למה? צריך אדם שמתפלל דברים שלא שיהיו ברורים. אבל מישהו יודע כוונה, ואפשר לפרש אחרת, צריך להגיד דברים ברורים. לא יאמר, יסמוך שהקדוש ברוך הוא יודע. הוא יודע, אולי הוא לא ראוי שיגיד ישר לקדוש ברוך הוא. צריך המלאכים להגיש את התפילה שלו. המלאכים יפרשו אותו פירוש אחר. יעשו פירוש מהרש"א, פירוש, עשה איזה פטפול, ומטלו את התפילה שלו. לכן, פולט תפילה ברורה. זה סמלית, דברים ברורים, כך אומר זוהר הקדוש. לומדים את זה מכאן, מיד אחים ויד עשיו.
אומרים, פעם אחד, היה איש אחד, איש חסיד מסכן, היה הולך, קסר נפשו, תגע, מרוב שהוא הולך, בדבר שמיים, ובראש של העולם, הלוואי, יהיה לי איזה חמור אחד שרקב עליו. תשלח לי איזה חמור אחד. עבר שר, נשמע, והוא היה הולכים על התונו. התון הזו, המליטה זכר, באמצע המדבר. איפה ישים את זה? ראה אותו זה עובר, היי, הוא אלה, הוא אבוא הנה. כך, תרים את זה. אבל תפדש לי את קבלה, שוחידי בשם חמור. אבל אני קבלתי חמור שאני ירקוב עליו. זה שהוא ירקוב עליו שאני ארים חמור גם כן. וזה לי הצער שני, אני אצל חמור. אין אדם בירת טוב ובירת התפילה. לא אמר טוב את התפילה. צריך אדם שיברר טוב את התפילה שלו. כן, חזר לעניין. יעקב אבינו, כי אתם אומרים, תפילה, תיש תפילה. דורון, תיש שלה. עזים 220, כל זה שלה. זה דורון. למלחמה, הם יבואו עשיו, למחנה האחד ויקהו, והיה מחנה לשם לפליטה. אני אנחם עמו, ואציל את השאלה. שאיר את השאלה. שאיר את הפליטה. כן, הוא תקיד אף משהו שלושה דברים. וראה, עם פניו, יהיה בסדר, יהיה בסדר. השם נתן לו שכל לעשיו, ויפועה סברה ונשקהו. אמרו רבותינו, ונשקהו, יש עליו נקודות, ושיתבות. ושקהו, תראו שיתבות, יש נקודות עליו, למה? ויום אל אחי קרא שבו יעקב ויעקבני. זה קל, באותה שעה, איך שהוא רמה אותו בבכורה. בא לנשוך אותו. נעשה צברו של יעקב אבינו כמו שיש. נפלו לו כל השיניים שלו. נקם ויבכו, בכה. נחרחו לו השיניים שלו. שייך לזה צורפי שיניים. איפה יעפה זה בין? זה ויבכו. בכל פנים, זה אנחנו רואים. כל הדברים האלה, כמו של יעקב אבינו. מעשי אבות ומעל הבנים. כל מה שהתפלל, כל מה שהפחד שלו. ויראה יעקב, ויצר לו. והתפילה שלו. ועילה לדורות. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. ראשי תיבות המן. הצילני נא מין. ראשי תיבות מה המן. מה המן? ידע, יגיע דור שבניו של המן הרשע הזה. יבוא בניו של עשיו. המן הרשע, וגזר גזר על ישראל. היה בוכה. מתפרע על זה. מי יעמוד בפרס? מי יעמוד להם? הוא איזו צדיק, פלא לקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא יענה. תראה בקרוב ואני יענה. אבל מי יהיה בדורו של המן, שיכול לעמוד בפרס לקדום? נס היה מרדכי, שעמד בפרס לקדום. זה התביעה הברכה שלו. אבל ראשי אומר, ויראה יעקב ויצר לו, ויראה שמי הרוג, שמי הרג. ויצר לו שמי הרוג את האחרים. בשביל מה יש? אז זה צריך לנצר לו, ירוק את החרים, אמרו, ירוק את עשיו, מה? אבל אני לוקח שכם להרוג אותו, ככה דין, וכן, מה? אם הוא רוצה להרוג, הוא יודע, הוא ירוג אותו, אתה לא מוקס אחד, עושה לו את העיניים שלו, מה? מה אני אשים, שיהיה מחבוק כדאים, אתן לו לעשות מה שהוא רוצה? מה זה, וייצר לו, שמי ירוג את החרים, ויש, ירוג. רבקה ממנו, הייתה בענת רוח הקודש. לא עושה הדבר למטרה. הגמרא במסכת סוטה דף י"ד מספרת. כשהיא אמרה רבקה, למה אשכל גם שניכם יום אחד? נפל בפיה רוח הקודש. שעתידים שניהם למות בפעם אחת. איך זה בפעם אחת? מספרת הגמרא סיפור. ביום שנפטר לעקב אבינו, לקחו אותו בניו לקבור אותו בעלת המכפלה. הגיעו לשמה, בשטח, אני יודע מה אני אומרת, בא עשיו וכל החבר'ה שלה, אלוף גיהנם, אלוף עמלק, באו כולם יחד, יקבו אותם יעקב אבינו. אמרו, לא, למה יקבו אותו? תשמעו, אז פה היו ארבעה זוגות, אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה. נשארו שני קברות פנויים.
אחרי יצחק, שני פרקים. טוב, יצחק נפטר, הוריש לנו שני קברות, שני קברים. אחד לעשו ואחד ליעקב. הוא ותרע חלקו. קבר שמה את לאה. ושם קברתי את לאה. הוא קבר את לאה. זה החלק שלא כבר לקח. אז החלק השני זה מגיע לעשו. מה פתאום יקבלו פה את יעקב? קם יהודה, שהוא גבר וגוברין, אומר לו, מה אתה מקשקש? הוא מכרת לו את זה. בקבי השקרית הידי בארץ כנען, שם תחברני, עמידו כמי כאלה שזהובים. אבל אתה יכול להתקל כחבר הזה, את החלק הזה. ואתה קנית את זה, הסכמת. אמר יש שם בלבו, מה? חבל על הכסף הזה. קבורה באיזה מקום שיקבר יקבר. אחר שיהיה לו כסף, יהיה לו יזיח. ואתה לקחת את הכסף. מה אתה עושה? אמר לו, נכון, שקר, לא יהיה דברי מעולם. אמר לו, יש שטר, שכתוב ככה. איפה השטר? תביא שטר. הם שכחו אותו שם, במצרים. מה לעשות? נביא את השטר. קרא את נפתלי. נפתלי היה לה שרוחה. היה לו לגליים כמו צבי אייל. אמר לו, שמע, אנחנו עשינו טעות שלא הבאנו את המשטר בידינו. לא עלה בדעתנו שיבוא זה הרשע הזה להערער עלינו. לך לשלום, לך תלות למצרים, תביא לנו את השטר. ושימו את הלוויה, את הארון, עשו אישי בסתר, אינו מסר שדאי, תונן. חושים בן דן, היה אטרש, חרש, לא שומע. הוא לא מבין. מה קרה? למה לא קוראים את הצדיק? למה יושבים בארץ, עושים שבע שדק, מה עושה פה? שאל, מה יש פה? אמרו לו, זה לא נותן לנו לקבור. אמרו לו, אתה עשב, לא רוצה לקבור. לא רוצה לקבור, הנה על אבו קטרה. נתן לו מכה אחת, בא יהודה גמר אותו. ראשו נחטף, נחתך. נחתך ראשו וכבר. שניהם מתו פעם אחת. לפני שיקבר יעקב אבינו, עשב נהרג. זמר, הלך עד. ככה היה מעשה. לכל זה מספר את הגמרא במסכת סוטה. לכן, יעקב אבינו אומר, אמא שלי עליה של המעלת רוח הקודש הייתה. אמר לי, ארוג את החיילים, ואני אמות אחריו אחריו. צריך למות אחריו. למה אשכב מלחמי יום אחד, כך כתוב. ובידו משל, מלך אחד, יהיה לו חכם אחד, וסתגני גדול. חוזר הכוכבים. הוא יודע, קודם ודבר עבור יהיו. כך יהיה כך, כך יהיה כך. כמו שאומר, ביתקם לך. פעם אחת, נכשל זה האיש הזה, אבל זה עברה. שהיו עליה מידה. מרד, לא מלך, לא מלך, יער מרד המלך, צריך להרוג אותו. לפני שהרוג אותו, קרא אותו. צא החוצה, תסתכל בין חווים, ותגיד לי, מה אתה רואה? יצא החוצה, ראש, באמת. אחד דתו להמית, צריך המלך רוצה להרוג אותו. חוזר, ביני, מה חשיכה נופלת עליו. אדוני המלך, צר לי מאוד. אני מסער מאוד. לא על חיי, מי אני? נגלו. אבל יש קשר בין הכוכב שלי לכוכב שלך. ששלט אחת מושכת את השנייה. אם אני מת היום, אתה מת מחר. תראה, כך לא כוכבים. המלך פחד. אולי זה אמת. כן, מה? אני אערוג אותו ואחר כך אני אמות? בלה, שאלה. בוצא את המסגלויים. בוצא גזר דין. זה פקיח. כך גם בכהן, גם בוקח. יעקב אבינו, אני ארוג אותו, אבל מה שווה? אחרי יום אחד אני אמות. כתוב את מה שקד לכם, אני שם אחד. לכן, וייצר לו, לא ירצה, לא רוצה להרוג. לא רוצה להרוג אותו, יגיע את זה בנו, ילך לעד לבין. למה אני אקע אותו? למה אני ארוג אותו? לא, אני יודעים אל תהיו בו, ארוג אותו. זה יעקב אבינו, רב שלו. וישא יעקב עיניו. אומר שהמדרש, רבית מרחוק. אז זה לא מרחוק. כוונה מרחוק של הדורות. ראה שישראל יפילו בידו של עשיו. שיהיה קצת רחמים לקדוש ברוך הוא. שיחוס על שארית הפלטה.
כתוב שהוריד דמעות. בכה. בואי לעולם, מי יציל את עם ישראל? מי יציל את עם ישראל? מי ידעו שהרשע הזה? בכה. כולה שבחור קבל תפילתו. יעכה השם ביום צרה, יסגבך השם אלוהי יעקב. לא אמר שם אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אבל אלוהי יעקב. היחידי שהתפלל על כל הדורות, זה יעקב אבינו. בזכותו אנחנו חיים. בכל דבר דבר נותנים חלתנו. והקודש שחור בצלנו מידם. רק זכותו של יעקב אבינו עומדת לנו בפרץ. דמעות שלו שאורי, שאני דמעה לא נעלו. של הקודש שלו. ולא רחמנו אותו על עמו, על עמו ישראל, מן החלתו. כל מה שאנחנו נשאיר את הפולטה. את תתן השם הרבה רשע. זה אמור אל תפק. זה הרשע. מה שבא בזכור היטלר. הרשע הזה. כבר היו בין ענמים. כשאתה מלחמה, פרסה מלחמה, שלא לכבוש את מזרח התיכון. כשאני הייתי במצרים, הייתי בניינים אדירים. כולם הרוסים, עולי יסוד. ערו, ערו עד היסוד בא. מה? מהפצצות של הגרמנים. כשהיינו מפטרים עליהם פצצות. בניינים שלמים, הרוסים לגמרי. ותקבלו כל מה שתחתיהם, כולם. ואני הייתי 10 שנים אחרי זה. אף פי כן, הייתי רואה בניינים הרוסים. אבל לא הספיקו ללמדו את המשמע מחדש. היה כל כך קשה. היה לו רגל אחד לעלמין. זה על יד, זה קצת ביה, קצת ביה של מצרים. והיינו כולנו בסכנה, בירושלים. הרשע הזה, הם יבואו. מה נוכל לעשות? איפה נלך? עיר עורים, בשוק עטרים, בעיר העתיקה, ערבים. היו ערבים אומרים לנו, עוד מעט תשחט אתכם, ונקח כל הממו שלכם. איך אומרים לנו? איך אומרים לנו? ערבים משמחים, שיבואו הגרמנים, יבואו הגרמנים. כך היו אומרים, עוד מעט אנחנו נשחט אתכם, ניקח כל יום המושל לכם. אין עוברים, אנחנו צובנו. והיו ככה אומרים לנו. עד כדי כך היה מצב קשה מאוד. אני זוכר, באותו הזמן, איך רבי יעקב עדש עליו ושלום, ירם בפרט יוסף. לקחו אותנו כולנו, מהכיתה שלו, וכל ישיבת פרט יוסף. הוא היה חזן, עמד בכותל מערבי, שבר דמעות כמו נחל. איפה לתאר? איזה בחיות. עשה למען שמח, עשה למען תורתך, עשה למען אמיתך. והיה בוכה דמעות של איש. והיינו כולנו, ידענו מסופים, ואנחנו חס ושלום, סכנה גדולה. השתבח שמו הקודש ברוך הוא. שם בלבו באותה שעה, לזה הרשע הזה היטלר, שינלחם עם רוסיה. התקה יותר בפקודה היה גנרל רומל, יש בו, זה של המסווי של גרמניה בעלת מצרים. בפקודה, לעבור מיד לשטח של רוסיה, ללחם עם רוסיה. ועזב אותנו, ברוך השם. אמרו לך, תקוטט, איקה יושא את יושא. אחד רק בשני, אחד רק בשני. מיליונים, מיליונים נהרגו. בזה ובזה, בשני הסדדים. ואותנו השאיר לפלוטה, שתבא שבוע הקודש ברוך הוא. תפילה של יעקב אבינו. רבי יעקב עדס, עליו ושלום, שבוע יעקב. זה תפילה של יעקב אבינו. היינו מרגישים, רק התפילה תציל אותנו. אין דבר אחר שיציל אותנו. וכל הכל שתבא שבוע, עשה נס. שנתן בנחתו של אותו המטורף ההוא, שילחם עם רוסיה, בסופו של דבר נהרג, הלך לעזרת. זה ספו היה. הם היו חסו שלום, באים בארץ, מה היו עושים? לא היה נשאר שזה טפל את עם ישראל. היינו כולנו בסכנה גדולה. כולנו היינו בוכים במחות של איש. חזן רבי יעקב עדס, איך הצדיק לברכה. אצל הספרדים היה רבי יעקב עדס. אצל האשכנזים היה גם כן בעל מוזן למשפט. גם כן הרב סירוצקין, הרב זלמן סירוצקין. גם כן יהיה שם. מעשה גדולי התורה. ועכשיו, הוא גם כאן, היו בעצמו חזן, וכולם, כל האשכנזים, בוכים בדמעות של איש. ואתה בקע הארץ לכולם. זה פילה פילאות. איך שנעשה הנס הזה,
תקף מיד, החליף את דעתו, במקום שיחבוש את המצב התיכון, לפניו תודה לרוסיה, וכבר, ושניכם, אין ארץ אחרת כיום הזה. הנסרות לאשם אלוהים. זה כתבתו של עקב אבינו. הסיני נהנה מיד אחי, מיד עשר. כי ירא אלוהי אותי. כן, משתבח שהוא עושה את זה. נעושה לפנאות ולראות לבדו, כאילו.